תודה. ערב טוב, אני שמח להגיע לכאן הלילה לשכונת רמות בירושלים, רשות כבוד הרב. אנחנו נמצאים בתקופה קשה ולא ברורה. אנחנו יודעים שבראש השנה הייתה מידת הדין מתוחה, רואים עכשיו את התוצאות של כל זה. מצד שני, אנחנו עוד לא יודעים מה באמת נפסק, זה עוד יתברר, יש עוד כמה חודשים. אנחנו לא יודעים מה יהיה. אבל אנחנו יודעים דבר אחד, אין איסורים בלא עוון, וכל האיסורים זה מידה כנגד מידה. מלבד איסורים של אהבה. שעל זה כבר מתווכחים, מה זה בדיוק איסורים של אהבה, אם יש כזה דבר, אין כזה דבר. אבל למאן דאמר שהקדוש ברוך הוא מייסר אנשים שהוא אוהב כדי להגביר את שכרם ולהגדיל פי כמה וכמה, יש כלל אחד ברזל שהוא חייב להיות, לפי זה יודעים אם זה איסורים של אהבה או איסורים של אבונות. מה הכלל? אם זה גורם לאדם ביטול תורה או ביטול מצוות, זה לא יכול לעולם להיות איסורים של אהבה. מעולם. אבל אם אדם יש לו כאבים, ואני יודע, קשיים פרנסה, אבל הוא יכול עדיין לשבת וללמוד ולהמשיך לעסוק במצוות, אז יש סיכוי שזה איסורים של אהבה. גם לא בטוח, אבל לפחות לא היה ביטול תורה. אבל לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יבטל אדם מתורה ומצוות, כיוון שהוא רוצה לתת לו איסורים של אהבה. זה הרי סתירה. סתירה מנעובה, זה לא ייתכן, סברה פשוטה. אז אם הקדוש ברוך הוא מביא על אדם איסורים והוא עדיין יכול לתפקד וללמוד, אז יש סיכוי. אבל אם חלילה עכשיו הוא צריך לסגור את הגמרא, ללכת למילואים, להסתובב שם בלילות בעזה, אני יודע מה, זה לא יכול להיות איסורים של אהבה. כל הסבל שהוא עובר שם, כל המתח, כל הפחד, אין מקלחת, אוכל לא סדיר, כל ה... אנשים נהרגים, צער גדול, ביטול תורה גדול, זה לא יכול להיות איסורים של אהבה. זה הכל אבונות, ולא רק שלו, שלנו. כל ישראל ערבים זה לזה. אחד עושה עבירה ביפן, מישהו יכול להיפגע בארצות הברית בכלל. זה כמו פאזל. ברגע שמוצאים חלק אחד מהפאזל, כל החלקים האחרים נפגעו. נכון? יש פאזל, דוגמה, מוכרים אותו $100 בחנות, 1,000 חתיכות. אם אתה מוציא מהאמצע חתיכה אחת, חסר בפאזל, כמה החנות תמכור? $10. ירד מ-100 ל-10. מה קרה? חסר חתיכה, מי יקנה את זה? על החתיכה אחת שחסר, ירד מ-100 ל-10. זאת אומרת, הכל ירד פי 10, כל חתיכה ערכה ירד פי 10. בגלל האחת אחרת, כל האחרות נפגעו. ככה זה כל נשמות ישראל. אחד עושה אבון פה, השני נפגע שם. כולם קשורים זה בזה. בכל אופן, אנחנו ראינו עכשיו בין פרשת בשלח לפרשת יתרו, ראינו שהקדוש ברוך הוא יש לו לחצן, לחצן מיוחד בשמיים, שנקרא אוהבים או שונאים. מה הפירוש אוהבים או שונאים? הקדוש ברוך הוא עכשיו שלוחץ על הלחצן של אוהבים, הגויים מתאהבים בעם ישראל. תוך ימים, פתאום מרים להם פנים, לוחץ על לחצן, שונאים, הגויים מתעוררים, פרעות, פוגרומים, עליהום, אנטישמיות, הפגנות, התקפות על בתי כנסת בכל העולם. עכשיו עד עכשיו, בימים האלה, מה יהיה? שונאים. כל העולם מתעורר עלינו. אבל היינו במצרים, ברגע שהיהודים יצאו מארץ גושן, לא היה טוב להם מספיק להיות כולם ביחד, כל עם ישראל ביחד, בלי התערבות של גויים, בלי תרבות הגויים, בלי עבודה זרה שלהם, כל צאצאיהם של אברהם, יצחק ויעקב, כולם עכשיו חיים באותו מקום, יש יותר תענוג מזה, לא היה טוב להם.
רוצים לכבוש את כל מצרים, מלא הארץ אותם, מלא הארץ אותם, הקדוש ברוך הוא לחץ על הלחצן, שונים, בום, המצרים נדלקו, הבה נתחכמה לו, פן ירבה וכו'. זה דבר המתבקש, פתאום העם אחד שמופיע, נתנו לו מקום, נתנו לו חבל ארץ, פתאום הוא משתלט לנו על כל המדינה. עוד שנייה, הלכה מצרים. מי הכניס להם את הפחד הזה? הקדוש ברוך הוא. והנה אחרי מכת חושך, פתאום התאהבו בעם ישראל. בן רגע. לחץ על הכפתור, פתאום מרים להם פנים, קחו שמלות, קחו תכשיטים, קחו, מה זה קחו? ככה, בואו, קחו. רואים שכל העניין הזה, גם אל תחפש בו היגיון. אם השם רוצה עכשיו לייסר אותנו, מדליק את הערבים עלינו. רוצה עכשיו תקופת מנוחה, מרגיע אותם. פתאום עולה מפלס המים, יורד, מפלס הסינה עולה, יורד. הכל חשבונות שמיים. ראש השנה נגזר שהמפלס יעלה לצערנו. עכשיו בואו נראה איך נשרוד את המהלך. הבעיה, אני אסביר לכם מה קורה. יש אדם עכשיו, התעורר בבוקר, כאב ומוות בשן. התנפחו לו הפנים, נבעל, מסתכל על עצמו במראה. מה זה? כמו מילון הפנים שלו נראים. כאבים, חום, זיהום יש לו, טיפול שורש. רץ לרופא שיניים, הרופא קדח את השן, שם קצת אלכוהול, אמר לו, טוב, צריכים כמה ימים אנטיביוטיקה כדי שיעבור הזיהום, ואז תחזור, נעשה טיפול שורש. הנה בינתיים כדורים נגד כאבים, הנה מוריד חום, הנה אנטיביוטיקה להילחם בזיהום, תחזור עוד 3-4 ימים. הוא הלך הביתה, שם קצת אנטיביוטיקה, קצת לוקח כדורים, זה אחרי יום-יומיים מרגיש טוב. ירדה הנפיחות, אין חום וגם אין כאבים. מה אני עכשיו צריך לחזור לרופא? עזוב, נפתרה הבעיה. מחכה יום-יומיים, הפסיק עם הכדורים, עוד פעם התנפח, עוד פעם חום, עוד פעם כאבים. חזר לכדורים, לקח, עוד פעם ירד. וכן חוזר חלילה 10 שנים. מתנפח, לוקח כדורים. מפסיק, מפסיק עם הכדורים. ככה 10 שנים. זה אדם חכם או שוטה? אדם כזה, חכם או שוטה? שוטה, למה שוטה? הוא לא מטפל בשורש הבעיה. אז כולם מסכימים שהאדם כזה הוא שוטה? מסכימים או לא? זה אנחנו. כל אחד מאיתנו. אנחנו תמיד מטפלים בבעיה, אבל רק בסימפטומים שלה, כלפי חוץ. לא יורדים לשורש הבעיה. איך אנחנו מטפלים בבעיה? אני אתן לכם כמה סיסמאות, תבינו. צריכים לזרוק אותם פה מארץ. לחסום, אין יותר אישור עבודה, לשטח את עזה, עונש מוות למחבלים. הצבא צריך ככה, צריכים לזרוק כאלה פצצות, צריכים לעשות ככה. למה מכניסים חיילים? נכון שאמרתם את כל הסיסמאות, להחליף ממשלה, ראש ממשלה, דביל, שמאלני. השמאלנים אוכלים אותנו מבפנים, צריכים לשנות פה את המערכת. הכל אמת דרך אגב. אבל זה אנטיביוטיקה והכדור נגד חום. כל מה שאמרתי זה הסימפטומים. צריכים לטפל גם בהם, אני לא אומר שלא. מה שורש הבעיה? איך הקדוש ברוך הוא מפסיק להיות בזעם עלינו? זה שורש הבעיה. מי יעשה את כל הישמעאלים וכל השמאלנים והערב רב והבגץ הארור הזה? מי הביא אותם עלינו? מי גרם שהעניבה תחנוק אותנו כל חודש עוד קצת ועוד קצת עד שהגענו למצב שאי אפשר לנשום? אין רגע מנוחה. כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי ופרשת כי תבוא, עד עוד לא התאוששת מהבעיה של הבוקר, כבר יש לך עוד בעיה שתיים כבר אחרי צהריים ובערב. אתה עוד לא יודע על איזה מהם לפקוט. אתם מבינים מה אני אומר או לא? צריכים לטפל בשורש הבעיה. איך מטפלים בשורש הבעיה? צריכים לבדוק מה אנחנו עושים לא בסדר. אם זה ביטול תורה, אם זה לשון הרע, אם זה שנאת חינם, אם זה חלישות בתפילות. בעיקר אבל זה המידות. המידות הרעות, הקנאה, והתאווה, והכבוד, והכעס. כתוב
רוח איש יכלכל מעשהו. מה פירוש רוח איש יכלכל מעשהו? מה פירוש? מי יודע? מה פירוש המשפט הזה? מי אמר את זה? את המשפט הזה? שלמה המלך. אומר רוח איש יכלכל מעשהו. מה פירוש המשפט אבל? מה אתם מבינים מזה? לפי מצב הרוח של האדם, אם הוא בשמחה או בעצבות, עוגמת נפש, מערה שחורה וכו' וכו', לפי זה כל מעשיו, מה זה יחלקל? כמו לחלקל, לזון ולפרנס, כן? מה זה מחלקל? לתת חיות לדבר. אם האדם הוא בעצבות, כל המצוות שלו נראות טלאי על טלאי. אם אדם בשמחה, ביטחון, אמונה בהשם, אין לו שום בעיה. שים שם, אין פה, לא תקח את זה. אחר כך כתוב, השם צדיק יבחן, ואיש חמאס שנאה נפשו. על איזה חמאס מדובר? לא אלה מעזה. מה זה איש חמאס? אחד שעושק בכוח. דרך אגב, זה מאוד מעניין איך המחבלים הנאצים האלה המציאו לעצמם שם. איך? חמאס. מה הפירוש? גונבים בכוח. לא סתם, תראו, זה דבר מעניין. קראו לעצמם שם. עכשיו הם החליטו יום אחד לקרוא לעצמם איזה ארגון, ארגון, איך נקרא לארגון? מה השם הכניס להם בראש? רעיון, תקראו לעצמכם חמאס. למה? אתם גנבים, רוצים לשדוד את ארץ הקודש מהיהודים. אף על פי שכתוב בקוראן שלכם שהארץ ניתנה ליהודים. אכפת להם מהקוראן? מי הוא זה הטיפה שחושב שאכפת להם מהקוראן? שהם רואים יהודי, אין היגיון ואין מחשבה יותר. כמו שחתול רואה עכבר. אין מה לעשות. נגמר הסיפור. אומר דוד המלך, שמעה השם צדק, הקשיבה, רינתי, ללא שפתי מרמה. אומר, תשמע, אני בוכה לך, אני צועק לך, אני מלא בשמחה פנימית. למה אתה צריך להקשיב לרינתי? מרנן לך, משבח אותך בשמחה, בשירים. למה? כי בשפתיי אין מרמה. מה שמעים אני רמאי, כל היום שקר, אני עוד 10 דקות אצלך. הנה, אני 2 בלוקים משם. ובכלל בבית, אתה שומע את הילדים עוד צועקים. עוד לא יצא אפילו, יש לו 40 דקות נסיעה. כן, כן, אני בדרך, קצת פקקים וזה. ונורמה פה בארץ. אני כבר מגיע. אומר, קובע אתך ב-2, מגיע ב-5. היושר עבד מן העולם, אנשי אמונה עבדו, זה כבר אמרו לפני 2000 שנה, מה היו אומרים על היום? אז זה מציאות רבותיי, מציאות היום. חוסר יושר, העיקר שמנו כיפות, ציצית, זקנים, אבל זאת אחת הבעיות. מתפללים, בוכים, תיקוני שובבים, תיקון כזה, תיקון כזה, כמעט כל פה שצועק להשם מלא במרמה. מלא במרמה. אומר דוד, אני מצפה ממך שתקשיב לרינתי בגלל סיבה אחת. מה? אין בפה שלי מרמה. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה. נגיד אדם שקיבל מכתב ממס הכנסה, שהוא מבוקש לחקירה, או ממע"מ, לא יודע. עכשיו הוא מתחיל להתפלל, מתחיל לבכות להשם. ריבונו של עולם, בבקשה, רק לא זה. מתחיל לפקוד, כולו בלחץ, התקפי חרדה. הציל אותי מרשעים האלה, הם יורדים לחייו של האדם, אין להם רחמים, באים ב-2 בלילה, בום, בועטים בדלת, תפתח, לוקחים את כל הניירות, את כל מה שיש לך, את המחשב, את הטלפונים, לא אכפת להם שילדים קטנים בבית, שום דבר. כמו בגרמניה הנאצית, באו, דפקו על הדלתות, ככה הם עושים פה לאנשים. אני כל הזמן שומע את המסכנים שמתפסים על ידם. לחקירות רק. עוד אין אשמה, אין כלום, מתייחסים אליך כאילו אתה נאצי. למחבלים לא דופקים ככה בילד ב-2 בלילה. שיודעים עליהם בוודאות שהם רוצחים. עכשיו שבן אדם מתחיל לפקוט לקדוש ברוך הוא בתפילות, מה הוא מבקש?
תציל אותי מהם, נכון? זה העיקר הבקשה. תציל אותי, תציל אותי, אני אחזור בתשובה, אני מבטיח, אני מקבל על עצמי. טוב. עכשיו, מה קורה אם הוא יודע שהם צודקים? אמנם הם לא מתנהגים כראוי ואין להם כבוד, הם יחסים לבן אדם כמו לכלב, או יותר ירוע מלכלב. כלב הם מלטפים ומכבדים. לא בועטים בכלבים ודופקים להם באמצע הלילה על הדלת. אבל בתוך תוכו הוא יודע שבאמת הוא אשם, נגיד שלא שילם מע"מ, נגיד שלא שילם את כל מה שהיה צריך לשלם. לפי החוק שלהם, הוא יודע שהם צודקים. יש להם קייס נגדו. מרגע זה והלאה, איך הוא מתפלל? עדיין תציל אותי מהם, תציל אותי מהרשעים האלה, תציל אותי מהשוטר, תציל אותי מהבית משפט, תציל אותי מהאויבים שלי, תציל אותי מהמתחרים. נכון? ככה הוא מתפלל? אף על פי שהוא יודע שהם צודקים. נגיד, רובן תובע את שמעון בבית דין, מיליון שקל. שמעון יודע שהוא צודק, להפך הוא יודע שהוא חייב לו יותר. מיליון זה עוד לא כל מה שהוא חייב לו. ומה הוא מתפלל? ריבונו של עולם, תציל אותי מרובן הרשע הזה, יורד לחיי, גמר עליי. הוא יודע שהוא חייב לו את הכסף. מה הוא מתפלל להשם? תציל אותי מהנבל הזה. תציל אותי מהזה, מהמערום, מהטוען שלו, מכל אלה. זה הגדלות של דוד, תראו בתהילים. שאול המלך רודף אחריו להורגו, על לא עוול בכפו, 100% נקי. מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אם אני אשם, שיתפוס אותי, יחתוך אותי לחתיכות על האפר. שלא יישאר מני זכר. אני לא רוצה טובות. לא רוצה טובות. אם אני אשם והוא רודף אחריי להרוג אותי ואני חייב מיטה, תעזור שהוא ימצא אותי מהר. אל תציל אותי אם לא מגיע לי. מדרגה גדולה מאוד. כולנו מבקשים מהשם הצלה. מהמחבלים הארורים, מהנאצים, מהרוצחים. אתם מכירים יהודי אחד בארץ שמתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם פשענו אליך, תעזור שהם ימצאו אותנו וישחטו אותנו? אם זה מה שמגיע לנו, אין כזה דבר. מילא לפחות היינו מתפללים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חטאנו, אבינו, פשענו, התחייבנו מיטה, התחייבנו קרטות, תעזור לנו לחזור בתשובה שלא נצטרך למות על ידי החיות טרף האלה. תעזור לנו לחזור בתשובה. לא תציל אותנו מהם, לא תעזור שננצח אותם, כי אם ננצח אותם נחזור לסורנו. אז מה הרווחנו בזה? עוד פעם, מטפלים רק בסימפטומים, לא בשורש הבעיה. הם זה מקל בידו של השם. השם מכה בך עכשיו, מה אתה אומר לו? תעזור שהמקל יהיה קצת יותר רך. או שאני אעיף לך את המקל מהיד, ריבונו של עולם. או שאני אשבור את המקל הזה לחתיכות, תעזור לי. בורא עולם, אוקיי, נו, נגיד שתשבור את המקל, אבל לא פתרנו את הבעיה. אני עדיין, יש לי צורך להכות בך. אז פתר, שברת את המקל הזה, אני צריך להביא מקל אחר עכשיו. יכול להיות יותר חזק אפילו. אתם מבינים מה אני אומר או לא? זאת הבעיה שלנו. היה פעם רב אחד זצ"ל, משהו אדיר, קראו לו הרב משה פיש, שמעתם עליו? רב משה פיש, הייתה לו ישיבה פה בארץ לארגנטינאים. באו מארגנטינה, דוברי ספרדית, מתחזקים אצלו בישיבה, לומדים שנה, חוזרים לארגנטינה, אבל השנה הזאת פה בירושלים מאוד מתחזקים. עכשיו, נשיא הקהילה בבונוס איירס שלח את הבן שלו, זה אחד עשיר, מפוצץ בגאווה, שולח את הבן שלו לישיבה של רב משה פיש זצ"ל. מגיע הבחור, טעם כי טוב, טעמו הוא כי טוב השם, טעם מהתורה, איך אומרים, האור שבא, חזירו למוטב, התאהב בתורה. חלפה השנה, לעת עתה רוצה להישאר ללמוד. אבא שלו נלחץ, הוא רוצה שהוא יירשם לאוניברסיטה. תחזור מהר, יש לך כרטיס. לא, אבא, אני נהנה פה בירושלים, אני לומד, מתחזק. מה מתחזק עכשיו? אתה צריך לבוא להיות דוקטור, מה מתחזק? ויכוחים, לא, הילד לא נשבר. תן את הרב לדבר איתו בטלפון. שלום הרב, אני מבקש ממך, תצווה על בני לעלות על מטוס מחר ולחזור לבונוס איירס. נגמרה השנה, הוא חייב לחזור.
הרב אומר לו, איך אני יכול לצוות על יהודי לעזוב את הלימוד תורה? אני יכול לעשות כזה דבר, לקחת על אחריותי כזו אחריות? אם הבן שלך החליט לחזור, בסדר, אבל אני לא יכול לצוות עליו כזה דבר. כדאי לך מאוד לצוות עליו, כי אם לא תצווה עליו, אתה לא תדרוך יותר בבונוס איירס. אל תשכח מי הביא לך את כל הגבירים וכל הנדבנים. מי מחזיק לכם את הישיבה שם, כל ההוצאות. אם אתה לא אומר לו לעלות על המטוס מחר ולחזור, אתה כבר לא תבוא פה לבונוס איירס לאסוף כסף. אני נשיא הקהילה פה, לא תוכל לבוא. דרך כלל רוב הרבנים כבר בקטע הזה היו נשברים, טוב תראה, בוא נראה מה אפשר לעשות. איך אומרים, צריך ביטחון גדול. בנית הישיבה, השקעת את החיים שלך בזה, פתאום זה עכשיו יחבל לך בהכל. אבל הרב משה פיש היה איש אמונה וביטחון, אמר לו מה שהשם יחליט, מקובל עליי. יחליט שלא תהיה ישיבה, לא תהיה ישיבה, זה כבר אחריות שלו. אבל אני לצוות על הילד ככה לקום ולסגור את הגמרא ולסוע, לא יכול. אבא זורם, מה זה, אף אחד לא נכנע לי, לא הבן, לא הרב. עלה על מטוס, נחת למחרת בארץ. בא לישיבה, צועק, תארוז מהר מזוודה, לא בא. תארוז, לא. אני ככה ואני אעשה לך ככה, לא אכפת לי, אני רוצה ללמוד תורה. לא עוזר לו כלום. אומר לרב, תגיד לו מהר שיבוא איתי. אמרתי את דעתי, טוב, אין לך מה לבוא יותר לבונוס איירס. חבל, אל תבוא. חלפו כמה חודשים, אחד התלמידים הבוגרים של הישיבה מתחתן, שולח לרב הזמנה לבוא לחתונה. הוא מגיע לחתונה, תשמעו איזה סיפור מדהים. הוא מגיע לחתונה, מתייחסים אליו כמו אבק ברוח. הוא מוחרם. כל העשירים שהילדים שלהם היו בישיבה והתחזקו וכו', לא אומרים לו שלום. הוא יושב שם, נותנים עכשיו ברכות, בשבע ברכות, לכל מיני עמי ארצות שלא יודעים לקרוא אפילו. והראש ישיבה יושב ולא מתייחסים אליו. בא איזה תלמיד, כאב לו ככה, כבוד התורה וזה. אומר לו, כבוד הרב, למה באת? ידעת כבר למה הם מסוגלים. כואב לי שמבזים אותך ככה וזה, משאיבים אותך פה, נותנים ברכות לכל מיני עמי ארצות, כבוד התורה מתחלל פה, מה זה? אומר לו הרב משה פיש, אני לא באתי לקבל ברכה בחופה, אלה דברים שלא מעניינים אותי, אני באתי לכבד תלמיד שלי, זה כמו בן שלי, אני לימדתי אותו שנה ומשהו בישיבה, מתחתן, באתי לחלוק לו כבוד. כן, אבל כבוד הרב, היה עדיף שלא תבוא, תראה, יש פה ביזיון, חילול השם, מה הרווחנו מזה? טוב, חלפו להם הימים, איכשהו הישיבה שרדה, ויום אחד הוא נפטר. בלוויה שלו, הבן שלו דיבר. מה אמר הבן? תשמעו טוב, זה סוד מדהים מה שהבן אמר. הבן אמר, כל הרבנים שידרשו על התורה ועל האמונה, יגידו את אותו דבר. אי אפשר לעולם להפסיד מלעשות את רצון השם. בן אדם שעכשיו נלחם ביצרים שלו, ושומע ומכניע את התאוות שלו לכבוד הקדוש ברוך הוא. רצה לגנוב, לא גונב. רצה לעשות עריות, לא עושה. רצה לחלל שבת, לא. היה לו ביזנס שעובד, סגר. עשה הכל למען השם עד היום. נתן למסכנים צדקות גם כשלא היה לו כל כך. רק מה? כי זה רצון השם. הייתכן שאני אקריב את חיי ויקשה על עצמי יום יום לעשות למען השם לשמח אותו והוא בסוף יתקע לי סכין בגב על מה שעשיתי לו? זה בני אדם הגונים לא עושים. אדם הגון, יהודי או גוי, לא עושה כזה דבר. מה, הקדוש ברוך הוא יותר גרוע מבני אדם? מה, הוא חס וחלילה ישיב רעה תחת טובה? הרי כתוב, ישיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו. אז למה השם יכניס למישהו סכין בגב אם הוא רץ לעזור לעני או לאיזה אברך? או לעזור לאיזה אחד שהוא לא יודע ללמוד, אז הוא מלמד אותו א' ב' כדי להכניס אותו ללימוד. אני מקריב מזמני ומכספי, ובסוף אני אקבל סכין בגב. מי יכול לחשוב כזה דבר? הרי זה אחד שחושב כזה דבר, הוא כופר גמור. כופר גמור, עם הזקן שלו והכובע. זקן זה בחינם וכובע זה כמה מאות שקלים, נגמר הסיפור, אבל זה לא משנה את הבן אדם. אז מה קרה פה בסוף? אומר הרב משה פיש, אז כל רב יגיד לך, אם עשית והקרבת ועלה לך כסף, מובטח
שהקדוש ברוך הוא יחזיר לך את מה שהשקעת. שהרי כתוב, אין אדם, לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. אני עכשיו הולך עוזר, נותן צדקות, אני יגרע ממני, לא ייתכן. שם חייב באיזשהי סיבוב להחזיר לי את מה שנתתי. נכון? כולם אומרים את זה? זה יסוד ברזל ביהדות. אומר הבן של הרב משה פיש, אבא שלי היה קצת שונה מכולם. שהוא היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו של עולם, עלה לי הרבה כסף לכבודך, השקעתי פה, הפסדתי פה, הנישו אותי פה, ביזו אותי שם, אני מתחנן אליך בכל לשון של בקשה, אל תפצה אותי על מה שהפסדתי. בקשה, אל תחזיר לי את זה. אל תחזיר לי את הכספים שהשקעתי, אל תשלם לי על הביזיונות שקיבלתי. אני רוצה שזה יהיה אך ורק למענך, לא למעני. זה מדרגה פי אלף יותר גבוהה. כי מה הגבורה לאדם שקצת למד חובות הלבבות כמה פעמים? מתחזק בביטחון. מה כבר הגבורה בלעזור לעני? הרי אם אתה יודע שיש הבטחה שהכסף חייב לחזור אליך, אז מה הגבורה פה? מה הגבורה? זה כמו שאתה נותן לחבר שלך עד מחר, הוא מחזיר לך בבוקר, אין עליי כסף. אתה יכול לתת לי עכשיו 50 שקל, אני אחזיר לך בבוקר. נו, אז הוא מחזיר, הוא נאמן. בבוקר בא והחזיר. מה הגבורה פה? הגבורה היא כך, לא רוצה חזרה. כלום. עלה לי, ביזו אותי, גירשו אותי מארגנטינה, הפסיקו את התרומות. אל תחזיר לי כלום. לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. זה נקרא מדרגה גבוהה מאוד, ובאמת לשם שמיים, ממש לשם שמיים. זה מה שהרמב״ם אומר בהלכות תשובה, פרק י', הלכה א', ב', ג', שאדם לא צריך לעבוד את השם עבור השכר. כמו שכתוב בפרקי אבות, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל שכר. אז הרמב״ם אומר את זה. וגם אל תעשו את זה בגלל שאתם פוחדים מהגיהנום, או לאבד את העולם הבא, או להתקלל בכל הכללות שבתורה, או בעונשים. לא עבור השכר, ולא עבור העולם הבא, ולא עבור הגן עדן, ולא עבור להינצל מהכללות. אלא מה? לעשות, כי ככה השם אמר, כי זה האמת. לעשות, כי זה האמת. וסוף הטובה, לבוא. למה? שדרך זאת של לעבוד את השם מפחד מן העונש, מן העירה, זה דרכם של מי? של ילדים, נשים ועמי ארצות. אבל בני תורה, תלמידי חכמים, לא יאה להם לעשות חשבונאות עם הקדוש ברוך הוא, להתחשבן. מה אני מרוויח, מה אני מפסיד, למה אני חשוף, למה לא, מה יקרה לי אם אני לא אשמור, איזה עונש יבוא עליי, או איזה שכר אני מפסיד. אלה חשבונות של ילדים, נשים ועמי ארצות. אבל מישהו בן תורה, תלמיד חכם, הוא צריך להתאהב בקדוש ברוך הוא מתוך האור של התורה, מהמתיקות של התורה. גם אם הוא היה עולם הבא. גם אם לא היה שכר, גם אם לא היה עונשים. למה אתה כזה עבד השם? מה יוצא לך מזה? כל היום יושב ולומד, אין עולם הבא, אין שכר, ואם לא תלמד אין עונש. אז מה אתה עושה? אני מאוהב בהשם. לא אכפת לי מה יש, מה אני ארוויח. זה מדרגה גבוהה מאוד. אבל היום צר לי לאכזב אתכם. בדור הזה, כמה אנשים הם תלמידי חכמים? אפילו לא אחד מאלף. נמצא שהיום כולם עובדים את השם בחשבונאות. מה אני ארוויח? מה אני אפסיד? כדאי לי, לא כדאי לי, אני חייב לקום. חבל, השם יחץ, מי יודע מה יבוא עליי אם אני לא יקום. מה יהיה עם השידוכים, מה יהיה עם הילדים, יהיה לי ילדים, לא יהיה לי. כל הזמן אנחנו חושבים ככה. מה יהיה עם הפרנסה? הרי כבר הקדוש ברוך הוא ניסה אותם עם המן. עשה להם ניסיונות עם המן, זה ניסיון בפרנסה. כבר אז, מה יגיד היום, מה יגיד היום? אז היום, מי שהוא תלמיד חכם, בסדר, יעבוד את השם מתוך אהבה. רוב העולם הם לא תלמידי חכמים. איך אומר בעל התוספות? אחד, אלף נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא תלמיד חכם. זה היה לפני 800-900 שנה. מה יגיד היום? אם היה חי היום, היה אומר 100 אלף נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? חיים קניאבסקי, רבן ציון אבא שאול, אלה תלמידי חכמים. יש הרבה יודעי תורה, לא אומר שלא, אבל הגדרה של תלמיד חכם שהם שואלים אותו בכל סוגיה והוא משיב מיד. לא צריך יומיים לעיין, לפתוח 20 ספרים, לראות, לסכם, לכתוב ולהגיד תשובה.
זה לא נקרא תלמיד חכם. תלמיד חכם זה אתה בא אליו שואל, כמו שהיה חכם בן ציון, היו באים שואלים אותו שאלה, ככה העיניים שלו מתרוצצות, מריץ את כל השעס, פוסק לך עכשיו עניינים של חיים ומוות תוך 5 דקות. שאל אותו הרב שלי, הוא היה תלמיד מובהק שלו. אמר לו, מה כבודו פוסק מרוח הקודש? חס ושלום, איך אתה אומר כזה דבר? אמר לו, אז איך ככה, הורדת את הראש לשולחן וכמה, 3-4 דקות, הרמת ככה את העיניים, אמרת לה, אתה עשית ניתוח או אל תעשי? מה זה אם לא רוח הקודש? הוא אומר, עברתי על כל הסוגיות בשעס, כל מה שקשור לעניין שלה, שקלתי את הכל ופסקתי לה. זה תלמיד חכם. אחד כזה, הוא לא צריך עונשים, לא צריך להפחיד אותו, זה פשיטה. אבל רוב העמך, אפילו ללומדי תורה, הם צריכים את זה, צריכים את הדחיפות האלה. שלום זקן. יפה מאוד, תודה רבה. רבותיי, זה לא פשוט. אתם יודעים, בתפילת ערבית ובשחרית, יש 2 ברכות לפני קריאת שמה. למה צריך 2 ברכות? עכשיו אתה אוכל תפוח. ברכה אחת. כל דבר לפני ברכה, ברכה אחרי. למה פה 2 לפני? 2 ברכות. בשביל מה צריך 2 ברכות? אתה רוצה לעשות ברכה לפני קריאת שמה? ברכה לפני וברכה אחרי. למה צריך 2 לפני? מה ההבדל בין 2 הברכות? ברכה ראשונה, אשר בדברו מעריב ערבים, וזה, מדברים על הכוכבים, על העולם. מהי הברכה השנייה? אהבת עולם, אהבתנו, תורה, מצוות, חוקים, משפטים, אותנו לימדת. חשבתם על זה? מה הולך פה? אני אגיד לכם את הסוד. יש 2 דרכים בחיים להתאהב בבורא עולם. 2 דרכים, שיטת רש"י ושיטת הרמב״ם. לא שהם המציאו את זה, זה 2 שיטות שתמיד היו קיימות. רק הם הבליטו את הסוגיה. הרמב״ם אומר, איך מתאהבים בקדוש ברוך הוא? מסתכלים על העולם, על הבריאה, על הפירות, על הירקות, על הצבעים, מבשרי חזה אלוה, על חוכמה, על כל מה שהשם ברא בעולם, ציפורים, גם ציפור מצא בית ודרור כן לה. מה זה הפסוק הזה? ציפור קטנה, כמה עולה היום? אתה בא לחנות של חיות, לקנות לאלה שלך איזה ציפור. כמה עולה? 20 שקל? בוזל, ציפור, לא יודע מה. ציפור הזאת, כמה היא באמת שווה? 20 מיליארד דולר. למה? אתם מכירים מה זה Waze? Waze שמראה לך איך להגיע לכל מקום? Waze היום שווה 20 מיליארד דולר. הוא אומר לך איך להגיע מפה לפה, ובדרך כלל הרבה פעמים הוא טועה. נגיד אתה נוסע לצפון, פני ימינה, בקה אל גרבייה. עוד הוא רוצה להכניס אותך למחבלים בכל מחיר. זה כאילו, אתה יודע, זה שמאלני יושב שם ומכוון שכולם ייכנסו למקומות המסוכנים. כל פעם טועה, ופתאום קופה, ופתאום אין לו קליטה, ופתאום מביא אותך בכלל למקום אחר. מה זה המקום הזה? או, יש בעיה, הרחוב הזה שלנו לא כל כך מופיע שם. קיצור, יש שם הרבה פשלות. ואם היום ימכרו את זה, מעל 20 מיליארד דולר. עכשיו, אתם יודעים מה זה ציפור? ציפור, מי שמכיר קצת את הג'ונגלים של ניו יורק, כל הדרך מניו יורק לקנדה, יש לך 3-4 שעות של נסיעה מהירה בכביש מהיר, בשני הצדדים, מיליארדים של עצים. כל ירוק, ירוק. ויש תקופות שזה נהיה אדום, כתום, צהוב, לבן, איזה צבעים, אתה משתגע. מה, רבו מעשיך השם. תמונות כאלה אי אפשר להאמין. ויש גם מקומות עם מפלי מים ואגמים וברבורים, פתאום אתה רואה סוסים, פתאום פרות, איך אומרים? ואם יש שלג, אז זה בכלל, אתה רואה גם את השלג על העצים, זה בכלל נראה ממש מחזות. איך אומרים, השם מפנק אותך. כל מיני תמונות יפות. עכשיו הציפור בנתה כן, שזה צריך 4 שנים ללמוד אדריכלות כדי לבנות כזו, כזה כן. אתם יודעים איזה מסובך זה, איך הם מביאים את כל הזרדים, עושים את הכן בצורה כזאת כמורה וסימטרית ומשהו מדהים. בסוף היא בנתה את הקן, עכשיו היא צריכה ללכת לחפש תולעים. היא טסה איזה כמה דקות, נגיד 10 קילומטר, 20 קילומטר, חפשת תולעים בכל מיני מקומות, מביאה עכשיו איזה תולעת, עכשיו היא צריכה לחזור לקן. אבל עכשיו מלמעלה זה נראה אוקיינוס, אוקיינוס ירוק, מיליארד עצים, איפה השארתי את הגוזלים?
אולי פה, אולי פה, מלמעלה הכל נראה אותו דבר. אולי פה, אולי פה, אולי פה, מה? יש מיליארדים של אפשרויות. עד שהציפור תמצא את הגוזלים, הם כבר היו בני 200, מתים כבר. נכון או לא? אני פעם הייתי בן 21, הגעתי לאמריקה, יעבור כמה חדשים, דוד שלי ודודה שלי ובן דוד שלי הגיעו לאמריקה לטיול. הדוד שלי היה לו בן מניסויים ראשונים, הוא היה גר בלוס אנג'לס. הם הגיעו לניו יורק, אומרים לי, אנחנו לוקחים אותך איתנו ללוס אנג'לס. טיול, על חשבוננו. למה? אתה יודע אנגלית, אנחנו לא יודעים אנגלית. תבוא איתנו לכל מקום. אמרתי, מה אכפת לי? הרווחתי טיול. לאן לקחו אותי? דיסנילנד. שמעתם על המקום הזה, דיסנילנד? כל מיני משחקים, מכוניות, אני יודע מה, אקווריומים, דולפינים. עכשיו, אני, מה אני מכיר? אני רק כמה חודשים באמריקה, אני לא הייתי במקום כזה. הגודל של החנייה זה כמו כל הגודל של כל רמות. כל רמות, א', ב', ג', עד לגבעת זאב. זה הגודל של החנייה שם. זה מחולק למאות של חלקות, ובכל חלקה יש מאות של מיני חלקות. אם אתה לא כותב באיזה חנייה הכנית, ובאיזה חלקה, ואיזה מקום, ייקח לך שנה לחפש את האוטו. לא הגזמה. שנה לחפש את האוטו. אני מה יודע? היה להם אוטו סחור. הכננו באיזשהו מקום, עלינו שם על איזה רכבת, נסענו. עכשיו שרוצים לחזור לחפש את האוטו, אין לנו מושג איפה. אתם יודעים מה זה? מה הסיכוי שנמצא את האוטו? אין שום סיכוי. יש אלפים של חלקות. יו, אולי פה, אולי פה, מה? לא יודעים. וואלה, נס כזה היה לנו, מצאנו את האוטו. אמרתי, זה יכול היה לקחת שבוע. לא, לעולם לא נמצא אותו. לא מוצאים אותו, באים לחברת השכרה, מה קרה לאוטו? עבד בדיסנילנד. אבל היונה, ציפור, GPS כבר מבריאת העולם. גם ציפור מצא בית, ודרור כן לה. היא אף פעם לא מאבדת את הקן. מגיעה, נוחתת בין כל הענפים, יורדת בדיוק, בום! תולעת ישר. ועכשיו, שיש ביצים, יש ביצה, ויש בפנים גוזל בהתהוות. פתאום הביצה נשברת, והוא יוצא, ו... מהו הגוזל? הצהוב שבביצה או הלבן? יש לך עכשיו ביצה, נכון? הצהוב או הלבן? מה אתם אומרים? למה אתם אומרים צהוב? כי האפרוחים הם צהובים. נכון? כי הם צהבבים כאלה. אז אתם חושבים שהם יצאו מהצהוב של הביצה. מה אתם אומרים? מי אומר צהוב שירים את היד? מי אומר לבן? מי אומר שניהם ביחד? מי אומר אף אחד מהם? אחד אמר אף אחד מהם. אתה יודע או שאתה מאמר עליי? אני אגיד על הדם, אני אגיד לך, תראה, לפעמים אתה רואה טיפת דם בביצה, נכון? זורקים את זה ומבשלים את הביצה. פעם היה מעשה, היה זה רב באירופה, העלילו עליו עלילה שהוא שוחט ילדים נוצרים ועושה בדם שלהם מצות. לא שמישהו אי פעם האמין לשטות הזאת. אבל זה טוב לנגח בזה את היהודים, למה לא? גם אומרים באמריקה לגויים שליהודים יש קרניים. כבר כמה פעמים אנשים באו לטקסס, באו אליו אנשים, you Jewish? מסתכלים לו ככה על הראש, מה אתם מסתכלים? איפה הקרניים שלך? למה הם חושבים שליהודים יש קרניים? מי יודע? מי יודע, מאיפה באה השטות הזאת? אבל מייקל אנג'לו שעשה תמונה עם משה רבנו עם קרניים, מאיפה הדביל הזה עשה לו קרניים? זו השאלה. כתוב קרנו פרניו של משה, שהוא ירד מהר סיני. קרנו, כוונה אור. אבל הם תרגמו את זה כמו קרן. מאז החליש ליהודים יש קרניים. בכל אופן, זה דבר מעניין. זה באמת מאוד מעניין הדבר הזה, איך כזו שטות פשטה בכל העולם. אבל איך הגענו לקרניים האלה? אז עכשיו איזה רב אחד אמרו שהוא מבשל את הדם של הילדים ועושה מצות. הביאו אותו לבית משפט.
הביא אותו לבית משפט, אז השופט אומר לו, אדוני, אתה שוחט ילדים ועושה בדם שלהם מצות? אומר, מה פתאום? יש לך הוכחה שלא? אומר, כן. אומר, איך תוכיח? אומר, תשלח אחד מהנציגים פה של הבית משפט, שירד לרחוב, שיחפש אישה יהודיה. תלכו, תקנו קופסה של ביצים, תביאו את האישה היהודיה עם הקופסה של הביצים לבית משפט, ואני אוכיח לכם. אומרים, טוב, נהיו סקרנים. הלכו, הביאו ביצים, תפסו איזו אישה עם מטפחת על הראש, הביאו אותה לבית משפט. אומר לה, הרב, גבירתי, אני רוצה שתדגימי לגויים פה, איך את עושה חביתה. הנה, קחי קערה, תראי להם איך את פותחת את הביצים, מה את בודקת, מה את עושה. היהודיה שברה את הביצים, התחילה ככה לחפש. תסבירי להם בבקשה את מה את מחפשת. היא אומרת, אני מחפשת שאין איזה נקודה של דם. ואם יהיה נקודה של דם, אפשר לאכול אותה? מותר ליהודי לאכול דם? אומרת, מה פתאום? בגלל זה בודקים. אומר לשופט, טיפה אחת קטנה של דם, אנחנו לא יכולים לאכול. אני אעשה מצות שזה מצווה כזו גדולה עם דם? מאיפה באה השטות הזאת? מיד נגמר הדין. לא היה לנו כבר מה לענות. איך אומרים, חיים והמוות ביד הלשון. היה מקרה דומה, היה איזה רב אחד, שגם כן האשימו אותו באיזה מעשה גדול, רוצים להוציא אותו להורג. מינו לו יהודי, עורך דין, חילוני. שלושה שבועות הוא מגיע לבית משפט למעצר, לנסות להכין איתו כתב הגנה. הרב לא מרים את הראש, ככה יושב. אומר לו, כבוד הרב, עוד יומיים הדיון. אין לי אפילו, אני לא יודע אפילו מה להגיד. אין לי מילה, לא אמרת לי מילה, אתה לא מסתכל עליי כבר שלושה שבועות. לפחות אתה יכול להגיד לי למה אתה לא מסתכל עליי, הרי היחיד שיכול להציל אותך ממוות זה אני. אומר לו הרב, כתוב בגמרא שאסור להסתכל בפניו של אדם רשע. אסור. אומר לו, ואני רשע? אומר לו, אבא של הרשעים. למה אני רשע? אתה מחלל שבת. אתה עובד בערכאות, חוקים של גויים, תובע אנשים, מגן על כל מיני אנשים. אתה עושה דברים נגד השם, אתה רשע. טוב, הגיעו לבית משפט, התביעה עם כל הבלוף שלהם, בסוף באים ליהודי הזה שמגן על הרב, מה יש לך להגיד? נאום פתיחה, אומר האמת, אין לי מה להגיד. אני שלושה שבועות הולך למעצר כל יום, והרב לא דיבר איתי עד עכשיו כלום, עד שאתמול סוף סוף, שאלתי אותו, אני מתחנן, תגיד לי למה אתה לא מדבר איתי? למה אתה לא מרים את הראש? עוד לא הסתכלת עליי פעם אחת. ואני שחייב בידי, שאני הסנגור שלו, הוא אמר לי בפנים, אסור להסתכל בפרצוף של בן אדם רשע. זאת אומרת, הוא עכשיו מעצבן אותי, שאני יכול עכשיו עוד יותר להתנכל אליו, לסבך אותו עוד יותר. שהוא יודע שהחיים שלו ביד שלי, הוא לא משקר, הוא אומר לי את האמת בפנים, אתה רשע, אסור להסתכל בפנים שלך, והוא צודק. עורך דין, עשה וידוי. הוא צודק, אני רשע, הוא אומר. פעלו כולם שם. אחד כזה יכול ללכת להרוג אנשים? ככה זה, מפה נגמר המשפט. יש עוד איזה מקרה שרצו לתבוע איזה רב אחד על גזל, אז העורך דין אמר, שאלתי אנשים עליו בשכונה, אמרו לי שהוא שולח מכתב בעצמו, נגיד שהוא הולך לשים את המכתב בתיבת דואר של מישהו, הוא קורא הבול, שהדואר לא יפסיד. אז השופט התחיל לצחוק. תגיד, אתה מאמין לשטויות האלה? הוא לוקח את המכתב בעצמו והוא קורא הבול שהדואר לא יפסיד מזה שהוא לא שולח את המכתב עם הדואר? אתה באמת מאמין לזה? אז העורך דין אמר לו, מאמין או לא מאמין, זה לא רלוונטי. עליי ועליך לא מספרים כאלה סיפורים. אתה שומע, אדוני השופט? אף, אתה מכיר מישהו שיספר עליך או עליי כזה סיפור? אבל עליו כולם מספרים ככה. נראה לך שהוא גזמן? בקיצור, יש הרבה הברקות, רק צריך לדעת מה להגיד. נחזור לעניין. אז יש שתי ברכות לפני קריאת שמע. אז הרמב״ם אומר, אם אדם מתבונן בבריאה, מתוך הבריאה הוא מתאהב בקדוש ברוך הוא. שיטת רש"י, מתוך האור שבתורה, מהמתיקות של התורה,
כמה שאדם יותר לומד ומשפטי השם אמת צדקו יחדיו, אז הוא מתאהב בקדוש ברוך הוא, מהגדלות של התורה, מהעמקות של התורה, הוא מתאהב בקדוש ברוך הוא. לכן, כיוון שיש שתי שיטות להתאהב בהשם, ועכשיו הולכים לקיים מצוות עשה דאורייתא לאהוב את השם, ואהבת את השם אלוקיך, ואפשר גם ככה וגם ככה, שמו שתי ברכות. ברכה ראשונה על מה מדברת? ברכה ראשונה על מה מדברת? על העולם, על הגלקסיות, על הכוכבים, העריב ערבים, בחוכמה. ברכה שנייה מה? אהבת עולם, או אשכנזים אומרים אהבה רבה. תורה או מצוות, חוקים ומשפטים אותנו לימדת. זאת אומרת, אפשר להתאהב בך דרך התורה או דרך העולם. מה עדיף? מה אתם אומרים? שתי. אחד שהוא כל היום, כל החיים שלו לא יצא מהחדר ורק למד תורה. לא היה לו זמן להתפעל מהבריאה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שקוניה בדברו. הפסיד או לא? לא הפסיד כלום, אין לו עונש, נכון? אדם שרק התפעל מהבריאה ולא למד תורה, הפסיד את חייו, הפסיד הכל. אז מה יותר חשוב? תורה. תורה, יפה מאוד. אז למה מביאים את שניהם? הרי אתם יש דין, קימלה בדרב אמינה. אם עכשיו צריכים לתת לך שתי עונשים, הולכים על הר גדול מהשתיים. השני מתעלמים, מספיק. אותו דבר תגיד פה, יש שני שיטות, אבל זו שיטה יותר מעולה, נלך רק עליה. התשובה היא, יש אנשים שהם לא למדנים, עובדים, עמי ארצות, הם יכולים להתאהב בהשם מהבריאה. הם לא מבינים, לא, לעולם לא יתאמו ממתיקות התורה. חזון איש למשל, היה אחד שהיה במדרגות של לימוד שלא נראו כאלה דברים. לא נראו. הוא היה יכול לשבת שלושה ימים בלי לאכול ולשתות ולא לקום מהספרים. שלושה ימים רצוף. והוא היה צנוע ונמוך ורזם כמו נוצה. חלש. אנחנו צריכים להזכיר לו כל יום לאכול. הוא אמר, מעולם לא הרגשתי רעב. מרוב שהוא היה שקוע ברוחניות, הגוף שלו היה בטא לגמרי, לגמרי. יום אחד הרב שמואל גרנמן סיפר שהוא היה אצלו בבית, והחזון איש היה בתוך החדר, ופתאום הוא שומע נפילה על הרצפה, בום. הוא רץ לחדר, נכנס לחדר, הוא רואה החזון איש שוכב על הרצפה ליד המיטה. הרים אותו, השכיב אותו על המיטה, מה קרה כבוד הרב? הוא אמר לו, אני כל יום לומד, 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 עד הלילה, עד שאני מרגיש שאני כבר עומד ככה כמעט להתעלף, אין לי כוח יותר, אני משאיר לעצמי קצת כוח לקום מהכיסא, לעשות צעד וליפול על המיטה. היום לא חישבתי נכון, שכבר קמתי, נפלתי. לא היה לי את הכוח לצעד הזה. אתם מכירים עוד מישהו במאה השנה האחרונות שהגיע לכזו מדרגה? חזון איש, אני היה לי זכות סבתא שלי עליה שלום, הייתה אישה מאוד צדיקה, היא עבדה שנים בבית שלו, הסבתא שלי. פעם אחת הוא ראה אותה, תראו, מכל הזה שהוא היה שקוע בתורה, פתאום הוא הסתכל עליה, אמר לה, למה את עצובה היום? היא אומרת, הייתי עם הבן שלי מאיר אצל הרופאים היום, אמרו שיש לו חור גדול מאוד בריאות, והוא לא יחזיק מעמד, הוא מקסימום עד גיל 20 ימות, הוא היה בן 17. יש לו מקסימום 3 שנים לחיות, מום בלב, בריאות. אמר לה החזון איש, אל תדאגי, הוא יעבור את גיל 60, את יכולה להיות רגוע. והוא ישן 4 קופסאות נלסון ביום, זה כפול ממלברו. לא היה מוריד סיגריה, הוא היה מדליק סיגריה מסיגריה, אתם מכירים איזה שאומרים? הוא היה ככה, מדליק סיגריה מסיגריה. בכל מצב הוא היה עם סיגריה ביד, בכל מצב. עם חור, חור בריאות, מי יכול לנשום עם 4 קופסאות סיגריה, ונפטר בגיל 64. גיל 64. אני מניח שאם הוא לא היה מעשן בכלל, הוא יכול גם לחיות עד 80. אבל תראו מה זה, מי זה החזון איש, מה הוא היה, מה זה, זה לא נתפס. רבותיי,
התחלתי לומר, אם לא ניגע בשורש הבעיה, לא נתקדם שום דבר. עוד פעם טלאי, על עוד טלאי, על עוד טלאי, זה לא פותר את הבעיה. תראו מה כתוב. כסיל מתעבר ובוטח, חכם ירא ושר נראה. מי הבין? מה זה כסיל מתעבר ובוטח? כסיל מתעבר ובוטח, חכם ירא ושר נראה. מישהו כאן הבין? מה זה כסיל מתעבר ובוטח? מה זה מתעבר? מלשון עברה, יום זעם ועברה. מה זה עברה? כעס גדול מאוד. כסיל מתעבר ובוטח. במה הוא בוטח? אתם מכירים את המשפט שהמציאו היום בדור הזה, תחשוב טוב, יהיה טוב? כמה פעמים שמעתם את המשפט הזה? אין מה לדאוג, השם איתנו, תחשוב טוב, יהיה טוב. הרי יש פסוק, לכאורה, שאפשר לדייק ממנו ככה. כתוב, את אשר יגורתי, בא לי. חשבתי על משהו שלילי, בום, רק חשבתי על זה, זה בא לי. את אשר יגורתי, בא לי. משמע, אם לא הייתי יגור ממנו, לא הייתי פחד מזה, זה לא היה בא לי. מכירים את זה שאתם חושבים על משהו, רק שזה לא יקרה לי, לא עובר שעתיים, אתה מקבל את הטלפון? מה זה כסיל מתעבר ובוטח? תחשוב טוב, יהיה טוב. מי אמר לך? עכשיו אדם רצח, חושב טוב. תחשוב טוב, יהיה טוב. מה יהיה טוב? עוד מעט יפוצצו לו את הצורה בשמיים. מה יעזור לו שהוא יחשוב טוב? עכשיו הלך רק בן אדם, יעזור לו שהוא יחשוב טוב? עשה עבירה אשת איש. תחשוב טוב! מה הולך פה? זה הבעיה שלנו. הדור הזה, אנשים שעושים את העבירות הכי חשובות, שמים תהילים בנעליים בזמן שמחללים שבת, מחתיאים את הרבים, מכניסים איזה גול, 20,000 עם סיגריות ביד, צורכים, יש! ועושה פתאום קריאת שמה. מחלל שבת, מחתיאה רבים. תחשוב טוב, יהיה טוב. ובסוף משבחים אותו, איזה קידוש השם הוא עשה! ממש קידוש השם, הביא 20,000 איש עם מכוניות בשבת, בעד חתיכת סמרטוט לתוך רשת, ופתאום נהיה כבוד הרב. מוציא כיפה, שם על הראש. אני תקפתי את השחקן הזה, אישית. הוא בא לאחד הדרשות שלי, עשינו דרשה לכדורגלנים. אמרתי לו, בטח חשבת, וואו, אתה מינימום הרבי מלובביץ', עשית קירוב בכל העולם. שלפת כיפה, שמה ישראל, מול הגויים. מה זה כל זה? זה כל זה, זה תרבות יוון. אנשים מבולבלים. מבולבלים. מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה, אומרים חז"ל. מצווה הבאה בעבירה אינה, תוך כדי שאתה מתעסק בדברים בטלים, בדברים שהם חילול השם, בחילול שבת, בהחטאת הרבים, בתרבות יוון. בסוף, פתאום מתוך החושך נהיה צדיק. שמע ישראל, מה זה זה? תגידו לי, מה לדעתכם יותר גרוע? להיות לגמרי חילוני או חצי דתי חצי חילוני? מה יותר מסוכן? מה אתם אומרים? אחד שלא עושה כלום, לאף אחד אין ציפיות ממנו, אין הפתעות. שרואים אחד עם כיפה כמו הבוגד לשעבר שגנף פה את ראשות הממשלה, שחושבים שהוא דתי, אבל הוא מחלל שבת, הוא שולח טקסטים בשבת, טס בשבת, אוכל טרפות, כל המסעדות בבית שלו, הכל טרף. לא, אני לא יודע, לדעתי הוא לא שומר מצווה אחת מהתורה. אני לא יודע למה הכיפה, אני עד היום לא הצלחתי להבין למה. גם באמריקה יש כל מיני רפורמים מוזרים, שגויים כבר שומרים יותר מצוות מהם, והם שמים כיפה. אני לא מבין למה. מחתן גבר עם גבר ויש לו כיפה על הראש. Let me give you ברכת כהנים. אני כהן. מחתן גבר עם גבר, שם ככה את הטלית. יברכך השם וישמרך.
הם צוחקים, אה? פה במדינה המצב לא הרבה יותר מזהיר. לפני איזה שנתיים, שלוש, הלב שלי נחצה ל-100 חתיכות, לא ל-2, ל-100. אחד מגדולי הדור, לא נגיד את שמו, מפאת כבודו, יש לו איזה נכד, סוטה, שהיה נשוי, היה לו ילדים, והסוטה הזה, איך אומרים, יצאתי מהארון, החליט עכשיו להתגלות לעולם. סביב הצדיק כנראה נפטר כבר, חיכה עד שהוא ייפטר מן העולם, בייש ממנו אולי, הבנתי שהוא גם קרוי על שמו. בקיצור, החליט להתגרש מאשתו, לבעוט בה ובילדים, וללכת להתחתן עם איש. סדום ועמורה. עכשיו תשמעו טוב, מילא הוא סוטה, חולה נפש, ראינו לא אחד ולא שניים כאלה. כמה אנשים היו בחתונה שלו? 200. 200 אנשים חסרי בושה היו בחתונה שלו. הראו וידאו, מישהו צילם. חצי מהם היו עם סקנים וכיפות וכובעים. באים לחתונה של אחד שעזב את אשתו, נכד של אחד מגדולי הדור, מתחתן עם גבר. אותו דבר עכשיו היה באמריקה עם שתי בנות. באים חרדים לחתונה. אתם הבנתם למה עכשיו היה אוקטובר, 7 באוקטובר, ואני יכול לתת לכם עוד 200,000 סיבות. אחר כך אומרים איפה היה השם באוקטובר, 7 באוקטובר. לא למדו תנ"ך? לא ראו איך הקב"ה הגיב על דברים אפילו פחות חמורים מזה? לא למדו. לא ראו 24,000 מתים פה, 14,700 פה, 3,000 פה, 50,000 פה, לא ראו. תנ"ך מלא בהוכחות. מדברים לקיר. מתי נתקן את שורש הבעיה? כנראה שאף פעם. רק נתייחס לסימפטומים, זהו. לסימפטומים. ושלא מתקנים את שורש הבעיה, אם היא חוזרת להקות בנו שוב ושוב ושוב. אני, יש לי איזה נזילות מסוימות בבית. הבאתי מומחה א', תקן את הנזילות. סידרתי, סגרתי, עשיתי, אחרי זה עושה שפכטל, צובח, הכל נראה יפה. פעם, עד שמגיע הגשם, בום, עוד פעם הכל. מביא מומחה מספר 2. מה עושה? מטפל בסימפטומים, קוסמטיקה. לא יודע אם הוא עובד עליי, או שהוא באמת מנסה לתקן ולא יכול. מומחה שלישי, ומומחה רביעי, מומחה חמישי. ועד היום שורש הבעיה לא תוקן, לא תוקנה עדיין. כל פעם מחדש עוברים את כל התהליך, כאילו הסתדר. הכל דמיונות. כל העניין פה דמיונות. אתם מבינים, רבותיי? אומר לך שלמה המלך, כסיל מתעבר ובוטח. הכוונה היא, תחשוב טוב, הכל יהיה בסדר, אין מה לדאוג. השם אוהב את כולם. כל ישראל יש להם חלק לעם הבא. ומה עם ההמשך של המשנה? את זה הם לא מכירים, כי לא שמו את זה בתפילה. הם לא מכירים את ההמשך, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. הם לא שמו מעולם. ומה לגבי חכם? חכם ירא וסר מרע. מה גרם לחכם לסור מרע? פחד. פחד. ממי? מהשם. איזה סוג של פחד? יש שתי סוגים. יש יראת הרוממות, ויש יראת העונש. יראת הרוממות, יראת העונש. מה זה יראת הרוממות? שעכשיו יתברר לך עם מי אתה מתעסק. עד עכשיו לא ידעת מי זה הבן אדם. זלזלת בו. פתאום באו ואמרו לך, מה אתה מזלזל בו? זה בן של המיליארדר הזה והזה והזה. מה אתה מתעסק איתו? וואו, מה אתה רציני? יכול למחוק אותי ברגע אחד כזה. מיד מכין לו כוס קפה. מה קרה? למה הכנת לי קפה? עכשיו אני הבנתי מי אתה. אני באמריקה, רוב הדרשות שלי הם באנגלית, אז שומעים את זה אמריקאים, חסידים. חסידים בדרך כלל את הדרשנים שלהם הם שומעים ביידיש. אבל יש דור עכשיו של נגיד בני 40 ומטה שמבינים טוב אנגלית, הם גדלו באמריקה. אז הם שומעים דרשות באנגלית. אז אני, הם שומעים אותי הרבה ברדיו, יש רדיו יהודי, זה נקרא ג'יי רוט, והם שומעים אותי ברדיו, כי הרבה מהם אין להם פלאפונים שהם יכולים לראות דרשות, אז הם לא רואים תמונה, הם רק שומעים קול.
או שקיבלו כל מיני USB שמכניסים באוטו, דיסק און קי, אז הם שומעים, אבל הם לא יודעים איך הדרשן נראה. פעם אחת הלכתי להתפלל איתם בבורו פארק, המעוז של החסידים, בית כנסת שם מאות, כל כמה דקות מתחלף, עוד מניין, עוד מניין. אני לא נראה כמותם, אז ממילא הם זלזלים באחד כמוני. אני לא נראה חסיד, אין לי את כל המראה החיצוני שלהם. אז אני יושב שם, חושבים, זה בטח חצי גוי. אז ישבו ככה וזה, אז בסוף אני שאלתי איזה אחד מהם איזה שאלה, אני רואה שמאותה רגע ששאלתי אותו את השאלה, הוא לא מפסיק להסתכל עליי. ככה, כנראה הוא חושב, מי זה? הקול שלו מוכר לי. פתאום הוא שואל אותי, תגיד, אתה עושה דרשות? אני אומר לו, כן. אתה מדבר ברדיו ככה כל יום כך וכך? אני אומר, מה? שי, היית צריך לראות מה קרה שם. איזה רעש והמולה, התחילו כולם לדבר, באים אליי וזה. מה קרה? פתאום זיהה עכשיו שיושב לידו שהוא חשב שהוא הגנן, זה שהוא מקשיב לו כל יום. השתנה לו כל הגישה. הזכיר לי את המעשה עם רב סעדיה גאון. הרב סעדיה גאון חיפש מוטל לישון, היה שלג, נכנס לאיזה מוטל, אמרו לו כל החדרים תפוסים, לא ידעו מי הוא. הוא לא אומר, אני גדול הדור. חלס, רואים, אדם חרדי. אמר, אכפת לכם אם אני אשן על הרצפה במסדרון, במקום לקפוא בשלג? אמרו, בבקשה, תשען. לפחות יש הסקה, חימום. בבוקר התחיל הנץ ככה, התחיל להיות אור, אז לא היה חשמל, זה לפני 1,000 שנה. פתאום יצא אור במלון, מישהו זיהה אותו. איזה צריכות וצעקות, גדול הדור מוטל פה באפר. בא למלון, באיזה בחיות, כבוד הרב, אני מתחנן, תמחל לנו, מכילה, לא ידענו, איך קרה כזה דבר, תורה מוטלת על הרצפה, צריכים לקרוע, צריכים לצום. פעם ידעו לכבד חכמים. אז הוא אמר, הרב סעדיה גאון אמר לבעל המלון, למה, עשית לי חסד גדול, בלעדיך הייתי כופה למוות בחוץ. הצלתם את חיי, למה אתם צריכים ככה להתנצל? אבל דבר אחד למדתי ממך היום. ברגע שאתה התברר לך עם מי אתה מתעסק, תראה איך כל ההתנהגות שלך השתנתה 180 מעלות. תראה איך כולך רועד, תראה איך אתה בוכה, איך ירדת על הברכיים, תראה איך אתה חרד. ואני סעדיה, עד היום עוד לא זכיתי ככה להכיר את בוראי, כמו שעכשיו אתה הכרת אותי. אני לא זוכר שפעם ככה רעדתי ופחדתי שעשיתי איזה משהו לא בסדר. זה נקרא יראת הרוממות. מי שמגיע למדרגה גבוהה שהוא מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא צריך כבר לחשוב על העונשים. אני בוש ונחלם לפני השם. איך אמר עזרא, אני לא יכול להרים את פניי, להרים את המצח שלא יראו. אז זה אנשים גדולים שהכירו מי זה השם, אז אתה רואה כל דבר אצלם ככה בכובד ראש, יראת שמיים ברמה גבוהה מאוד. שוקלים מה להגיד, איך לדבר, איך להתלבש, איך הם הולכים ברחוב, איך הם יושבים, איך הם אוכלים, איך הם מעבירים שיעור, איך מתנהגים לאישה. מיליון דברים, אתה בודק אותם כל שנייה, אתה לומד תורה מהם, מההתנהלות שלהם. כל תנועה היא תורה. כל תנועה. היה הרב אושרי זצל במנהטן, הוא היה הרב של הגטאות בשואה. יש ספר שלו שכל אחד חייב לקרוא, זה ספר שהוא מטלטל לך את הנפש. הוא היה במקום הכי נורא שהיה בהיסטוריה של העולם. שאנשים הרגו להם ילדים מול העיניים יום יום לידו שם, דברים נוראים במשך שנים. הוא היה הרב, הפוסק. אני זכיתי להביא אותו לעשות את הברכות בברית של הבן הבכור שלי. איש קטן, אולי 1.5 מטר גובה. במנהטן, בדאונטאון, זה נקרא Lower East Side, היה הרב משה פיינשטיין, היה הרב איינקין, היו גדולי עולם. למה, זה לא מנהטן שאתם חושבים מהסרטים, זו שכונה חרדית הייתה, עם מלא בתי כנסיות וישיבות, ליד פסל החירות, ליד הנמל. למה? היהודים הגיעו מאירופה, היהודים יש להם טבע. מגיעים, יורדים מהאונייה, מה עושים? הנה נקנה פה, באים במזוודה. זה למחירה? כמה? קונים את המקום, קנה בניין, דוד שלו מגיע, קונה לידו, עוד אחד מגיע, קונה מעבר לכביש, לאט לאט הגיעו אלפי יהודים מאירופה עוד לפני השואה, 100 שנה עוד לפני כבר,
התחילו לקנות את כל דאונטאונס, כי זה ליד הנמל. לא היה אז מכוניות. היו הולכים ברגל עם המזוודה, קונים נכס, עוד נכס, באנו בתי כנסת, נהיה שכונה חרדית. אחרי כמה זמן כבר לא היה מקום, חצו את הגשר לברוקלין, בורו פארק, וויליאמסבורג. שימו לב, הכל קרוב לנמל. ככה זה היה היהדות של ניו יורק בהתחלה. אז הוא היה שם, והוא היה הולך ברחוב, ומעולם הוא לא הרים את הפנים שלו. הוא כל הזמן הסתכל רק על הרצפה. אין אצלו היה להרים את הראש ברחוב. אין, לא היה ולא יהיה. הייתי עוקב אחרי המסתכל, אומר, תראה מה זה. הולך עם המקל ככה, הראש שלו כל הזמן ברצפה. כמה היית בא אליו ועוד הרב, אפשר לקבל ממך ברכה, לא היה מרים את הראש. תן את הברכה והולך. הוא היה, בא אליו איזה אחד עשיר, אומר לו, כבוד הרב, הנאצים שמו את הבן שלי ברשימת המאה. מחר מוצאים אותם להורג. יש לי כסף שהכבאתי באיזה יער. אני יכול לשלוח את השוטר שיקח משם את הכסף, אבל יוציא את הבן שלי מהרשימה, הבעיה שיכניסו במקומו יהודי אחר. מותר? שואל אותו, מותר? מי היה שואל היום כזו שאלה? תן להציל את הבן שלי, מה? צר לי על ההוא, אבל אני רוצה להציל את בני. כמו ההורים של החטופים, לא עלינו, לא עליכם, שלא נהיה בניסיון כזה. אבל אבא של גלעד שליט, הוא רוצה להציל את הבן שלו. אומרים לו, ישחררו 1027 נאצים רוצחים שחותכים אנשים בצוואר עם סכין גילוח. חיות טרף, יהרגו אלפי יהודים, ברור הרי. מה אכפת לי? אני רוצה להציל את הבן שלי גלעד. אבל בן אדם שהוא צדיק גדול, הוא לא היה מסכים. כתוב, אין פודים את השבועים יותר מכדי דמם. מה שהם שווים. אם הנזק יהיה הרבה יותר מהתועלת, אז מה שווה? המערה מרוטנבורג זצל, אחד מהראשונים, גדולי הראשונים, שבו אותו הגויים ורצו כופר. הוא אמר לתלמידים, אני אוסר עליכם שחרר אותי. החזיקו אותו כל ימיו בכלא עד שנפטר. לא אמר לתלמידים, אסור לכם שחרר אותי. אמרו לו, למה? כי יחטפו עוד יהודים. וכל פעם יבקשו כופר. אני נגזר עליי, אני למען עם ישראל ימות פה בכלא. אחרי שהוא נפטר, מה אתם חושבים קרה? לא שחררו את הגופה. רוצים כסף. גם את הגופה לא שחררו. בסוף בא איזה עשיר אחד, הגופה כבר התמקח איתם, הורידו קצת את המחיר, שחרר את הגופה. ובסוף זכה להיקבר לידו. קבור ליד המערה מרוטם. אז כמובן ההורים עושים כל שביכולתם לשחרר את ילדיהם. ברור, זה טבעי לחלוטין. זה הורי, אמא, אבא, זה, איך אומרים, אין לנו שום תלונה עליהם. אבל המנהיגים צריכים לראות את טובת העם, לא טובת היחיד. צריכים לראות את טובת הכלל. שיש רע וגרוע, מה בוחרים? יש רע והרבה יותר גרוע, מה בוחרים? רע, אין ברירה, הרע זה כרגע טוב ביחס לרע. תראו, בא, מי זה היה שם? אלישע בא לה, איך קראו לה? לאישה הצדיקה? שונמית, איך קראו לה? אבישג השונמית, זהו. אז הוא בא אליה לבית, היא הייתה השונמית, האישה השונמית. בקיצור, היא הייתה, שמעו טוב, היא הייתה הצדקת של העיר. פתאום היא הגיעה, צרות, הבן שלה מת, כל מיני דברים. מה היא אומרת לו? מה באת לפה? להבליט את הרשעות שלי. מהרגע שהגעת, אני כבר לא נחשבת צדיקה, כי ביחס אליך אני כלום. עד עכשיו, ביחס לעיר, הייתי צדיקה גדולה. מהרגע שאתה הגעת, מי אני בכלל? זאת אומרת, טוב ורע זה דבר יחסי. נוח למשל. איך אומרים חזל עליו, שאם היה בדור של אברהם, אולי לא היה נחשב לכלום. נוח בדור שלו היה משהו גדול, למה כולם חלאות המין האנושי? פתאום יש צדיק אחד בסדום. אז הוא צדיק גדול. יכול להיות שהוא היה בדור עם הרבה צדיקים, לא היו מחזיקים ממנו הרבה. כל אדם שני אולי היה ככה. בקיצור רבותיי, יש עירת הרוממות ויש עירת העונש. עירת העונש, כמו שאמרנו, הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, שזה לא כזה מדרגה גבוהה.
אבל בדור שלנו זה מדרגה גבוהה מאוד. מי שכל הזמן יחשוב ויחשב מה אני עלול להפסיד או איזה עונש אני אקבל, מדרגתו ענקית בדור הזה. ורבי נחמן מברסלב, שזה היה לפני 200 שנה, כותב בספר המידות, יש לי את המקור, מי שרוצה את הדף אחרי הדרשה אני אתן לו, הוא אומר, אפילו הצדיקים והתלמידי חכמים הגדולים חייבים שיהיה להם יראת העונש. שבלי יראת העונש אי אפשר להגיע לתיקון. יראת העונש. אפילו שזה פחות מיראת הרוממות, אפילו שזה פחות מאדם שדבוק ומואב בקדוש ברוך הוא גם בלי עונשים וחשבונות, אבל מכל מקום גם הצדיקים הגדולים צריכים את זה, ככה הוא כותב. ועוד הרבה מגדולי ישראל דיברו בדבר. בקיצור רבותיי, ראינו כמה דברים שהם, איך אומרים, חומר למחשבה. חומר למחשבה. אומר שלמה המלך במשלי כף א', נפש רשע עיוותה רע, מתאווה לרע. מה הבנתם מהמשפט הזה? נפש רשע עיוותה רע. מה אתם מבינים? תשמעו מה הוא אומר. אומר, עצם זה שאדם מתאווה לרע, נמשך לדברים שהם נגד רצון השם, זה סימן שהוא רשע. מסכימים עם זה או לא? נמשך לאוכל לא כשר, נמשך לבחורות לא צנועות, נמשך לגויות, נמשך לליצנות, לקרקסים, לכדורגל, לכל מיני בלופים שבעולם. נמשך לדברים שליליים. המשיכה שלו דברים שליליים, זה ראיה שהוא רשע או לא? מה אתם אומרים? חז"ל חולקים על שלמה המלך, ככה נראה. מה אומרים חז"ל? כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. כמה שאדם יותר גדול מבחינה רוחנית, היצר שלו יותר גדול מאדם שיותר קטן. אז בזה שיש לו יצרים לעשות דברים לא בסדר, זה ראיה שהוא רשע או לא? חז"ל קוראים לו גדול מחברו. משמע, כמה שאדם נהיה יותר גדול, היצר תוקף אותו יותר בחוזק. אז זה שיש לו תאוות ויצרים והתקפות של היצר כל הזמן, זה ראיה שהוא רשע, או אדרבה הפוך, זה ראיה שהוא צדיק. מחלוקת בין שלמה המלך לחז"ל, לא? ככה זה נראה. מי יכול לתעץ? מה אתם אומרים? יש עוד ראיות, כתוב לפום צערה אגרה. כמה שיותר קשה לך לקיים את המצווה, יש לך יותר התנגדות, ככה שכרך יותר גדול. למה? אדרבה, זה ראיה שאתה רשע. זה לא היה אמור להיות לך קשה. אתה רואה בשר לא כשר, נכנס, מתלבט, לאכול או לא. תתבייש לך באיזה רמה אתה. רמה של חילונים, אה? אבל התגברת בסוף. יצאת עם הריח של הקבב ולא נגעת. אומרים, וואו, איזה צדיק. אומרים, עד רבה, הפוך, ראיה שיש לו כזה ניסיון, סימן שהוא רשע. לא ברור. הרמב״ם עומד על הסתירה הזאת, רבותיי, תשמעו טוב. והרמב״ם מתרץ. יש מצוות שהן מצוות שכליות. מה זה מצוות שכליות? שכל אדם מבין אותם גם בלי התורה. אם היינו גויים בברזיל עכשיו, באמזונס, כמו האינדיאנים האלה שמסתובבים עם הכרס בחוץ, ועכשיו היינו צריכים להמציא מערכת חוקים. מה היינו כותבים? לא תגנוב, הגיוני, נכון? לא תרצח, כבד את ההורים, אם לאדם יש אישה, אל תתערב, היא שלו, נכון? היינו עושים חוקים הגיוניים, תדאג לילדים שלך, תרחם על העניים בעיר שלא ימותו ברעב, אלו מצוות הגיוניות, שכליות, התורה מלאה בכאלה, אבל הם המיעוט. 80% מהמצוות בתורה הם נגד השכל. מאות מצוות של קורבנות, אף אדם בשר ואדם לא היה ממציא. זה דרך אגב ראיה חזקה למי שיש לו שכל, שהתורה שלנו היא מבורא עולם. איזה אדם היה ממציא כאלה מצוות מוזרות? תשחוט ככה, תיקח את הדם, תשפריץ פה בפינה של המזבח, על הפרוכת, חלק תן לכהן, חלק תיקח לך. מה זה כל זה? איזה אדם היה ממציא כאלה דברים? אומר לו, מה הבאת לנו את כל הדברים האלה עכשיו?
מה זה אכפת לך עכשיו נשחט את הכבש ונעשה ככה וחלק נשרוף וחלק, ואסור שישאר עד הזריחה יותר מדי, שלא יהיה אור? מה זה הדברים האלה? נכון שזה מוזר? אז אתה מבין שזה דברים על אנושיים, דברים נשגבים מהבנתנו. אנחנו לא יכולים להבין מה זה. כל הקורבנות, כל הדינים, אפילו המחשבה יכולה לעשות את הקורבן פיגול. מחשבה. עזוב את זה, אתה יודע, יש דברים שממש אנשים לא קולטים. בן אדם יש לו עכשיו 1,000 כבשים, כל אחד שווה $500. אמר, הכבשה הזאת קודש להשם. מישהו קרא לו, איציק, סתובב, סתובב חזרה, הכבשים התחילו לרוץ. התערבבו, איפה היא? הוא לא הספיק לסמן אותה. התערבבה עם האלף, כל האלף הקדש. נמחק. אין, אולי יכול להשתמש באף כבש. אולי זה זה, אולי זה זה, זה הקדש, זה, זה. אסור למעול בקודש. כבר אולי שייך לבית המקדש. מילה! אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי. אסור שאף גבר בעולם ישים עליה אצבע. לנצח. משפט שהוא אמר לה. קידש אותה, נגמר הסיפור. תראו מה זה כוח הדיבור. מפחיד. כוח הדיבור. תראו מה אומר. אומר הרמב״ם, יש מצוות שכליות, כגון לא תרצח, לא תגנוב. מי שמתאווה אליהם. מה זה ראיה? שהוא רשע או לא? מי שמתאווה למצוות שהשכל מחייב שאסור לעשות אותם. זה ראיה שהוא רשע? התשובה היא כן. אדם שמתאווה לרצוח, רשע. מתאווה לגנוב, רשע. מתאווה ללכת עם אשת איש, רשע. מתאווה לעשות משכבי זכר, רשע. כל דבר שהוא נגד השכל ונגד חוקי הטבע, ברגע שיש לך את התאווה לזה, זה ראיה שאתה רשע. אבל זה לא סוף פסוק. רשעים יכולים להרוויח שכר גדול ולזכות בעולם הבא. כבר היו דברים מעולם. מי שיתגבר יקבל שכר גדול. אף על פי שיש לו תאוות של רשע. אבל מצוות שמיעיות, אומר הרמב״ם. מה זה מצוות שמיעיות? אין בהם היגיון אנושי. כגון חלב ובשר, חמץ בפסח, חלב. כל מיני מצוות כאלה שאף אחד לא מבין מאיפה הם באו, אלמלא בורא עולם. מי שמתאווה לעשות כאלה דברים, זה לא ראיה שהוא רשע. למה? מה ההבדל? חילוק יפה הרמב״ם עושה, אבל מי שיכול להבין את עומק העניין, מי הבין מה אומר פה הרמב״ם? זה הטבע שלו, הוא נולד, הטבע שלו זה לא להיות גנב, הוא לא גונב, אבל פה הוא שובר את הטבע. אמרת דבר נכון, באמת זה נכון שאדם נולד עם תאוות מסוימות, תאומים. אחד גזלן, גונב למורה סוכריות מהמגירה, השני לא ייגע בלי רשות לעולם. תאומים, אותו פרצוף. אחד גזלן, השני לא. אחד כעסן, צועק, משתולל, השני שקט, רגוע. אחד עצלן, השני חרוץ. אחד מתאווה לקדושה, השני מתאווה לטומאה. תאומים! יעקב ועשיו. מי לנו יותר דוגמה יותר טובה מזה. עכשיו תגידו לי אתם, אחד שנולד עם תאווה של גזל, והשני לא נולד עם תאווה של גזל, ושניהם גזלו, מי נהנש יותר? מה? זה שאין לו תאווה נהנש יותר. אין לך תאווה, אין לך קושי ואתה גוזל? מה, בשביל הכיף? מילא המסכן הזה נרקומן, נרקומן של גזל. יש נרקומן של גאווה, יש נרקומן של כעס, יש נרקומן של לישון כל היום, יש נרקומן של שבח את עצמו בכל מקום, כל אדם וההתמכרות שלו. שומעים או לא? אבל אדם שאין לו את התאווה והולך ועובר, מה העניין פה? זה נקרא כביכול על מנת להכעיס. יש חטאתי, יש אביתי ויש פשעתי. מה זה פשעתי? לא, אני לא מעניין אותי בכלל העבירה. אתה יודע למה עשיתי את זה? כי הרב היה, הרב הגיע. בכוונה עשיתי את זה לידו, לעצבן. זה נקרא פשעתי, על מנת להכעיס. אם הרב לא היה, לא הייתי אוכל. בגלל שהוא בא, רציתי להראות לו שאני מצפצף עליו. במינים אחרות על השם.
הבנה עושים. זה נקרא פשעתי. יש חטא, אבון ופשע. איך מחפרים על חטאים שזה בשוגג? זה הכי קל לחפר. זה שוגג. קורבן, נגיד קורבן חטאת, כן. איך מחפרים על אבון? לפעמים מיטתו זה חפרתו. נגיד הוא חילל שבת במזיד, יש שני עדים, סוקלים אותו למוות, אבל עושה וידוי, תשובה, מיטתו חפרתו, הוא ניצל מהכרת. אם היה מת בלי תשובה, נכרתה הנפש ההיא. עכשיו, בזכות זה שהוציא אותו להורג, הוא זכה לפחות לעולם הבא, לעשות תשובה וזה. מה זה פשעתי? שאדם עושה בכוונה על מנת להכיס. מה יהיה עכשיו עם אחד כזה? מה אתם אומרים? לא רק עושה בכוונה, עושה ללא שום תאווה, בכוונה רק אלה לעצבן, למרות בבורא עולם. אחד כזה כמובן יצטרך להזיע הרבה יותר קשה כדי שימחל לו, זה לא פשוט. תראו עוד דבר מאוד מעניין, זמננו עוזל, רק רוצה בסופו של דבר שהסוגיה פה תהיה ברורה. כתוב ככה, הנביא מלאכי, שמעתם עליו? הוא אחרון הנביאים. הוא בא להוכיח את בני דורו, נתת להם מוסר. על מה הוא דיבר? על הזלזול בעבודת בית המקדש. זאת אומרת, מקריבים קורבנות, גזולים. גוזלים כבשים, מקריבים. גוזל כסף, נותן מתנה לבית כנסת. גוזל מהפועלים שלו את העמלות, תורם לבית כנסת. שודד את החברת ביטוח, תורם לבית כנסת. או כל הכספים שלו בעסק, הכל גנבות, שולח את הילדים שלו בכסף הזה לתלמודי תורה, כולם יוצאים כופרים. שלחתי אותם לישיבות הכי טובות, איך יצאו כאלה ארסים? משתגע, מה הולך פה? התשובה, כל האוכל, כל הדם שנוצר להם בגוף, 18 שנה מהיום שנולדו, עד שסיימו כיתה י"ב, כל אדם לא חוקי, הכל גזול. כל החיות שלהם זה הכל בגזל. כל שנייה ושנייה מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה. אמנם הם לא אשמים, מה הם אשמים שיצא להם כזה אבא? אבל מציאות בעולם, כמו שאתה שם דלק מטוסים באוטו. אנחנו בצבא, בחיל האוויר, היה לנו טרקטורים שמביאים את הטילים ואת הפצצות מהבונקרים כדי לשים אותם על המטוסים. היינו מתחת לאדמה, זה מקום כזה די סודי וכו'. עכשיו, הבונקרים הם רחוקים, הם לא ליד המטוסים. שאם חס וחלילה פעם אחת פוצץ פצצה, זה לא יפוצץ מטוס של 100 מיליון דולר, כן? אז הם רחוקים. אז יש טרקטור ויש עגלות, וקושרים את העגלה לטרקטור, ולאט לאט צריכים להביא את הפצצה למקום של המטוס ולחבר אותה. הבעיה היא שהטרקטור הזה נוסע 15 קמ"ש בלבד, פול גז. מה זה חמש? זה כמו ריצה קלה, הוא לא זז. בכוונה סידרו שהטרקטור לא יישא מהר, שפצצה לא תתהפך. עכשיו, שאתה יש לך 6 מטוסים, אתה צריך לשים 4 פצצות על כל אחד, אז העבודה פרח. יש לך 2-3 רצים, פצצה ראשונה, עוד אחד הולכים להביא, עוד אחד, עוד אחד, זה כל היום זה. להכין את המטוסים, זה הרבה קשה מאוד. אחר כך צריך לנקות, לחץ אוויר, עם בנזין, לנקות את כל הפיח. ייצור עבודת פרח, תאמינו לי, עבודת פרח. עכשיו, מכיוון שכבר אתה בבוץ, מ-4 בבוקר אתה עובד עד 10 בלילה, אז אנשים אין להם סבלנות כבר, יוצאים מדעתם, עד שהטרקטור הארור הזה זז. מה עשו? אחד המציא שיטה. אחד בודק שאף אחד לא בא, לוקחים דלק שמכניסים במטוסי F-16, זה דלק סילוני, זה לא דלק של אוטו. ממלאים בתוך הטרקטור. הטרקטור נוסע 30. עם כזה דלק מזוקק, הוא כבר עומד להמריא באוויר הטרקטור. דקה,
כל שלושה חודשים שופך מנוע. הביצועים שלו יפים מאוד, אבל זה לא דלק שמתאים לטרקטור. אתה נותן לילדים שלך אוכל גזול, אוכל לא כשר, אוכל טמא. נראה שהכל בסדר. להפך, לפעמים אוכלים את החזיר, ומה זה בריונים? תאמן במכון כושר. אבל כל כולו אבי אבות התומה. ואם זה כסף גזול, אז קונה דברים גזולים. הכל גזול. גם את הספרים שאתה קונה לו לישיבה, הכל גזול. איך יהיה ברכה בכזה דבר? איך כשברוך הוא שונא גזל? כתוב שבביאת משיח, מי שהוא גזלן, הוא לא יכול להיגאל. כתוב שארית ישראל לא יעשו עוולה, ולא יהיה גזל בידיהם. צריכים לראות את הפסוק שם, הוא מדבר על גזל שיהיה, מי יעלה בהר השם? נקי חפיים ובר לבב. רק מי שהידיים שלו והלב שלו נקיים. נקיים ממה? מדם, מגזל, מרצח. איך יעלה בהר השם? האדם מגיע לשמיים, רוצה להיכנס לגן עדן, אומרים לו, מה? 20 שנה גנבת בלי סוף. איך אתה רוצה להיכנס במחיצות הקדוש ברוך הוא? הבעיה הגדולה פה שגם גיהנום לא מנקה את הגזל. זה הבעיה. מאלה גיהנום היה סובלים כך וכך שנים, מתנקים ועוברים הלאה. צריכים לחזור לפה לעולם בגלגול. בעיה גדולה. אומר הנביא מלאכי, אהבתי אתכם, אמר השם. ואמרתם, במה אהבתנו? אתה אוהב אותנו? איפה היית בשביל אוקטובר? איפה היית בשואה? אם אתה כל כך אוהב אותנו, למה 2000 שנים השנה עומדים עלינו לחלותנו? למה החרבת לנו את בית המקדש? למה המדינה שלנו הכי קטנה בעולם וכולם חומדים אותה? למה יש כל כך הרבה ילדים ברחובות? כל כך הרבה נזרקו מישיבות? כל כך הרבה גירושין? עוני, צער, דיכאונות, בתים שבורים? איך אתה אוהב אותנו בדיוק? נכון? ככה שואלים כולם. גם מי שלא מעז לשאול בכל רם, ככה הוא חושב. אני אומר לכם ניסיון של 30 שנה. אפילו אנשים רציניים שהם בני תורה, ככה חושבים. יש להם אמנם רגעים של התעלות, אבל באופן כללי שיש משבר, יש להם קושיות על השם. אחד אין לו ילדים, 10 שנים, מנסים, טיפולים, שום דבר לא מצליח. אין לו טרוניה על השם. אני רואה איך שאנשים באים לדבר וזה, אז אתה רואה שיש לו טרוניה. עשיתי ככה, מה עוד אני יכול לעשות? אז ככה, אני עושה ככה, אני עושה ככה. איך עושים ככה לבן שלי? מה חטאתי שהשם זורק לי את הילד מהישיבה? מה, השם רוצה שהילד שלי יהיה עבריין ברחובות? יש לו טרוניה להשם. לוקחים לי את הבית. מה עשיתי? אני חף מפשע. למה השם עושה לי את זה? החברים שלי, החילונים, תראה מה הם עושים, כל מה שהם עושים מצליח. זה פסוקים בתורה, שכחת? בשעת כאב אי אפשר לדון אדם. אנשים שנפטרו להם ילדים, אנשים שדברים לא... אפילו יעקב אבינו, מה אתה צריך יותר מזה? יש לנו גדול מיעקב אבינו, בא לפרעה ובוכה לו. חיי מעטים וקשים ורעים. חיים שלי הוא רעים. שברוך הוא אומר לו, החיים שלך רעים, אני עסוק בלהציל אותך. החזרתי לך את דינה, החזרתי לך את יוסף. אז מה יעקב לא ידע שקדוש ברוך הוא החזיר לו את דינה? היא הייתה חטופה הרי, נהיה נס, היא חזרה. הוא לא ידע שהשם החזיר לו את יוסף ועוד כמלך מצרים? ידע. אז למה הוא בוכה לפרעה? זה כבר אחרי הישועה שהייתה לו. מתי הוא בכה? שדינה כבר חזרה, שיוסף חזר, שעשיו כבר עזב אותו. זהו, הוא התפטר מעשיו, נהיה שלום, לא הרג אותו. כל המשברים שהיו לא נגמרו. עכשיו אתה נזכר לבכות. והשם הקפיד עליו מאוד. על יעקב שהוא מתלונן. אז אם יעקב שהיו לו את החיים הכי קשים אי פעם, שבן אדם יכול שיהיה לו, אונסים לו בת, חוטפים אותה, הורגים לו ילד כביכול, באים מרים לו כותונת עם דם, אח שלו רודף אחריו להרוג אותו עם כל מיני רוצחים של החמאס, 400 רוצחים, מצטובבים עם RPG, מחפשים את יעקב, 34 שנה, חי בפחד. עזב את ההורים, לא רואה את ההורים שלו, את הילד לקחו לו. אשתו האהובה מתה גיל 36, עבד בשבילה 14 שנה, לא 7, 14. הכניסו לו משהו לא הזמין.
לא הזמנתי את זה, אדוני. טוב, תיקח ותשלם מחיר מלא. עבד 14 שנה בשבילה, ועוד 6 שנים, והרמאי הזה מנצל אותו 20 שנה, מתעלל בו, מנקה את הצורה של הכבשים, חותך את הצמר שלהם, שוטף אותם, רואה צאן, כמו אלה הבדואים פה שמסתובבים פה בגבעת זאב, בערים פה, ליד קבר שמואל, אתה רואה אותם עם הכבשים. זה האיש הכי חשוב בעולם, מסתובב עם כבשים, מטפל בהם, נותן להם חלב, שוטף אותם, קח אותם לנהר, מיילד אותם. בזמן שהרמאי הרשע הארור הזה מתעשר על חשבונו ומטיל עליו עוד מטלות והוא לא גזל ממנו פרוטה. חיי גיהנום היה לי יעקב. כל מה שהוא אמר לפרעה זה אמת לאמיתה, הוא לא ליקק דבש. והשם הקפיד עליו. מה אנחנו נגיד? אנחנו אין לנו אחוז מהצער שלו, ברוך השם. לא מתלונן על זה, כן, אבל... ואנחנו מתלוננים. ומי שלא מעיז להתלונן, מתלונן בלב, או מתעונן. זה המציאות, רבותה. ואתם יודעים שאחד הדברים שהשם לא אוהב זה תלונות. אתם ראיתם לאורך התורה לב, שכל פעם שהתעוננו, ברוך השם, הנה, שם מתעוננים, קבע האור. מה זה, שעון שבת? שבת יוצא פה בעשר וחצי בלילה. רק נסיים את זה. ואמרתם במה אהבתנו, הלא אח עשיו ליעקב, נאום השם, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם ועשיו בני דודים, נולדתם ביחד, ואת יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. איך זה מנחם אותי? יש לי אח רשע ואתה שונא אותו, יפה מאוד, מה, איך זה מנחם אותי? איך זה משפר את מצבי? אני אמור לשמוח מזה? להפך, צריך לצייר אותי עוד יותר. נכון או לא? מה אתה בא אומר לי עכשיו שאתה שונא את עשיו בגלל שהוא רשע? דרך אגב, זו התשובה לכל היפי נפש שאומרים שהשם אוהב את כולם. זה שקר, זה עיוות של התורה. אתה אומר שלוש פעמים כל יום באשרי שווה ביתך, שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. אם השם אוהב את כולם, אז מה זה בכלל רשע? אין כזה דבר רשע. אם כולם רצויים בעיני השם, אז מה נפקא מינה צדיק או רשע? מה בכלל צריכים לדבר על זה? בשביל מה יש בכלל גיהנום? אם השם אוהב את כולם, אז קבל אותי איך שאני. מה אתה עכשיו בא לשנות אותי בעל כורחי ועוד להכאיב לי על זה? אלא זה הכל רמאות, אחיזת עיניים. תגידו, מה האינטרס של הרבה אנשים שמלמדים דרשות ותורה להטעות את העם ולהגיד להם שהשם אוהב את הרשעים? זה בעיה מאוד מאוד מצויה בכל מיני מקומות. למה זה? ממה זה נובע? בואו רגע נדון אותם רגע לקו זכות, שהם לא אנשים רמאים ולא שקרנים, והם באמת רוצים לקרב אנשים לתורה, והם אוהבי השם. והם באמת רוצים להחזיר בתשובה. בואו נתן להם את כל, איך אומרים, את כל הקף זכות שאפשר. מה השורש של הבעיה הזאת, שכל כך רבו כאלה שמתחנפים לרשעים, ונותנים להם מחמאות, ונותנים להם להרגיש נפלא עם החילולי שבת שלהם, ועם המצעדי תועבה שלהם, ואיך שהם נראים עם כל הקעקועים, אל תדאג, איך שאתה, השם אוהב אותך, ברכה שלך עדיפה על הבבא סאלי, אז אחד אמר לאיזה, יש את זה, הירון אילן הזה, אתם מכירים אותו? זה אחד שעושה את כל המוזיקה המזרחית, מנחה וזה. אמרו לי, אנחנו עושים איתו סדרת רעיונות. נו, אמרתי מה? אמרו לי, שמע, הוא עבר איזה התקף לב קשה מאוד, היה כחוט השערה מהמוות, התחיל להתעורר על החיים. מה זה השם, מה זה תורה, מה זה... כבר הוא דיבר עם כמה, עכשיו רוצים שידבר איתך. אז אמרו לי, אמרתי, מה זאת אומרת ידבר? תנו לי הבנה על מה יהיה. שלחו לי קטע של שתי דקות, שהוא דיבר עם איזה מישהו. ואני רואה שהמישהו הזה, לא להבין אותי לא נכון, אני מכיר אישית את המישהו הזה, הוא צדיק, עבד השם, אוהב השם, אמיתי, איש נפלא, דרשן נפלא, הכל נפלא אצלו. מה זה אמונה, מה זה אמונה, ממש. הלוואי עלינו האמונה שיש לו ואהבת השם שלו. פתאום מה הוא אומר לו?
הוא אומר לו, אם אתה יודע שאתה עכשיו אם תברך ברכה אחת, אתה עדיף בעיני השם על הבבא סאלי. הזדעזעתי ששמעתי את זה. כל הכבוד לו שהוא אדם נחמד. לעת אותו זמן הוא מחלל שבת, מחטיא רבים, מוזיקת אגבים. איך אתה אומר לאדם כזה שהוא עדיף על הבבא סאלי בגלל שהוא בירך איזה ברכה? אתה רוצה לקרב אותו? יש דרכים. למה לעוות את התורה? וזה לא בכוונה, זה לא חלילה עכשיו שמדברים כאן איזה נוכל שרוצה ממנו כספים. לא. יש גם כאלה, על אלה אני לא מדבר, עזבו. מדבר על אלה שהם כן טובים, שהם כן רוצים לעשות קירוב אמיתי. רוצים לקרב, באים למחלל שבת, אם היית יודע כמה השם אוהב אותך. ומה נגרע מזה? הוא נשאר לכל החיים מחלל שבת. איזה סיבה יש לי להשתנות אם השם מת עליי, איך שאני. עם הגועה שלו ועם החילולי שבת ועם האישון סמים, אמר לו זה עם הזקן והכובע השחור שהשם מת עליו. אם היית יודע כמה השם אוהב אותך, אז יופי, מצוין, אז נשאר כמו שאני. מה שגרם לו להתאהב בי, נדאג לו לשנות. אתם מבינים מה אני אומר או לא? מי יכול להבין את שורש הבעיה? ממה זה נובע? יש לכם איזה רעיון? אתם שמתם לב לבעיה הזאת או לא? אתם נראה לי חצי רדומים הלילה. או שאתם בשוק, או שאתם רדומים. מה הסיבה? רבע לעשר. רבע לעשר? מה? עשר וחצי, מה רבע לעשר? אבל יש לזה הרב, אבל יש לזה גם שורש, אמרו למשל אם עשיו היה חוזר בתשובה לדוגמה, נכון? נו. מה? אז אם עשיו היה חוזר בתשובה, אז השם היה אוהב אותו, מה? הוא לא היה נשאר לשנוא אותו לנצח. מה גרם שהשם שונא את עשיו? לא זה שהוא היה ג'ינג'י. שהברכה שלך באמת יכולה יותר גבוהה משל אדם שרגיל לברך, זה רגיל לברך, כמו שאמרת, למי יותר קשה? למי יותר קשה? למי ש... יש לו... אם לעשיו יש יותר קושי, אז הדבר שלו יותר גדול, להבדיל. כן, קודם כל אתה צודק, ככל שהיצר יותר קשה, אז כתוב, לפום צער האגרה, אבל זה משהו אחר מה שאתה אומר, זה אמת מה שאתה אומר, אבל זה לא כל כך עונה לשאלה שלי. השאלה שלי עכשיו, האם אפשר לבוא להגיד לאדם שחי ומוגדר בתורה כרשע גמור, האם אפשר לבוא ולהגיד לו את המשפט הזה, השם אוהב אותך? אתם יודעים, אחד בא אומר לי, אני רוצה שדבר עם החבר שלי, כבוד הרב. מי זה החבר שלך? הוא חילוני, בן אדם זהב, הוא אומר לי. מה זה לב טוב יש לו? חבל שהוא יישאר חילוני, אתה יכול לדבר איתו? אמרתי לו, כן. תביא אותו, אני אדבר איתו אחרי הדרשה. אבל תדע לך שמה שאתה אמרת זה דבר חמור מאוד, וייתכן שהשם יעניש אותך על זה. מה, מה? נבעל. מה אמרתי? אמרת על החבר החילוני שלך שהוא בן אדם טוב, זה פשע להגיד כזה דבר. הוא לא, עדיין לא מבין. מה, הוא באמת בן אדם טוב אבל. אמרתי לו, בוא אני אספר לך משל, תבין. יש אדם בשכונה שהוא נחמד לכל האנשים בשכונה, כל הבניין, כולם אוהבים אותו, הוא מנקה, מתנדב, עוזר, חותך את הדשא, את העצים, שוטף את המדרגות, עוזר לסקנות להרים את הדברים, מישהו עכשיו נכנס לחנייה, עוזר לו עם הסלים, מתים עליו בשכונה. אבל כשאבא שלו חוזר מהעבודה, זורק עליו אבנים, מגדף אותו, אבא שלו מתחנן, בוא גם לי תעזור, רוף לי מהעיניים, לא יכול לראות אותך. אבא שלו אומר, בוא קח קצת כסף, לך תקנה קצת בגדים יפים וזה, אבל אל תיגע בסמים, או הולך קונה סמים, הכל עושה הפוך. אבל הוא נחמד לכל השכונה. שאלתי אותו, אדם כזה הוא בן אדם טוב או שהוא חלאת המין האנושי? הוא אומר, חלאת המין האנושי, כך הוא מבזה את אבא שלו, ודאי. ומה עם כל הטוב שהוא עושה לכל השכונה? לא נחשב לכלום. אמרתי לו, זה הבן החבר שלך. נחמד לכל השכונה, לכל העולם, ומורד באביב שבשמיים כל שנייה. אפשר לקרוא לבן אדם כזה בן אדם טוב? פתאום הוא הבין מה חומרת הדבר. וכולנו, אני עצמי, אני אחרי שכבר סיפרתי את המשל הזה, עוד יצא לי כמה פעמים המשפט הזה. וואלה, זה ממש לב טוב, בן אדם טוב. אסור להגיד את זה. זה נגד השם להגיד כזה משפט. בן אדם שמורד בקדוש ברוך הוא, ואתה אומר עליו שהוא בן אדם טוב. אפשר להגיד כזה דבר? אדם שנלחם פה בישיבות לסגור אותם, לקצץ לאברכים באוכל, והוא נגיד שהוא בן אדם נחמד, יעני ישר, בשם היושר,
רוצה לתקן את העוולה שנותנים לפרזיט עם גבינת קוטג' לאכול. זה מה שכואב לו. עכשיו אפשר להגיד על בן אדם כזה שהוא בן אדם טוב? אפשר להוציא כזה משפט מהפה? אז מה תגיד? מה תגיד על אחד כזה? תגיד, יש לו פוטנציאל. יש לו פוטנציאל. הוא יכול להיות צדיק גדול. יש לו מידות שיכולות לעזור לו להיות מישהו חשוב. הוא מקבל, הוא מוכן לשמוע מוסר. יש הרבה ביטויים. אבל להגיד עליו שהוא בן אדם טוב בזמן שהתורה מגדירה אותו כרשע? ואני רק רוצה לסיים, רבותיי, ודבר אחרון להיום, ובזה נסיים. אומר רבי נחמן מברסלב, אשרי מי שאינו יודע כלל מספריהם. תכף נבין על מה הוא מדבר. רק הולך בתמימות, הוא תמים עם השם, ויש לו יראת העונש. פוחד לעשות עבירות. כי עיקר העבודה בתחילה, שמתחילים להתקרב להשם, היא רק מחמת עירת העונש. ואני אומר לכם, אחרי 30 שנה של התעסקות עם הציבור, אני יכול לספור על יד מקסימום על שניים, כמה אנשים זכיתי לקרב שהם התקרבו אך ורק מאהבת השם. אפשר לספור על יד אחת כמה, מתוך עשרות אלפים. כולם השתנו ונהיו שומרי שבת, רק כשהבינו ממני מה המחיר שהם עתידים לשלם, ומה הם יפסידו אם הם לא השתנו. אחר כך, הם כבר גם זכו להתאהב בהשם. כן, 6 חודשים, שנה, 3 שנים, כל אחד בקצב שלו מתאהב בהשם. ויש כאלה אף פעם לא התאהבו בהשם. 20 שנה עד היום, שומרים מצוות בפנים זעופות ובלב כואב. רק מהפחד מהגיהנום. גם זה משהו. הוא פוחד מהשם. כמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם? 9 פעמים. כמה פעמים כתוב לפחד מהשם? 18 פעמים. 18 פעמים. ויראת מאלוקיך. אני לא חבר שלך, מה אתה חבר? עוד מעט תשים את היד שלך על הכתף שלי ותחבק אותי. יש כאלה באים לרב, כבוד הרב, ככה על הגב, פח! שבר לו את הגב. בסדר, הוא חושב שזה חבר שלו מהכדורגל, מהשכונה. עוד מעט יציע לו לשחק סטנגה איתו. הרב שלך נכנס למקווה, מה אתה נכנס? חכה בחוץ. לא מבינים. כל מיני דברים כאלה מוזרים. ממשיך הרב ואומר, שמעו טוב, אני חיפשתי את זה קודם, ברוך השם זכיתי למצוא את זה. ואומר, בלי יראת העונש אי אפשר להתחיל כלל בעבודת השם. ואפילו צדיקים צריכים גם כנראה, כי עובדים מאהבה הם מועטים מאוד מאוד. והעיקר הוא יראת העונש. העיקר הוא יראת העונש. כי היראה היא לעה בגין דאורב ושליט. זה כתוב בזוהר. היינו, הכוונה, יראת הרוממות, לא כל אדם זוכה לזאת היראה. אבל עיקר העבודה הוא רק על ידי יראת העונש אצל רוב בני האדם. איפה זה? רבי נחמן מברסלב, שיחות הר"ן, סימן ה'. זה המקור. ואני אספר לכם על מעשה שהיה, ובזה נסיים. פעם אחת נסעתי בניו יורק, מקום שנקרא קווינס, ואני רואה קרוואש. קרוואש זה תחנה לשטיפת מכוניות. דרך אגב, זו הפעם האחרונה ששטפתי את האוטו. זה היה לפני 20 ומשהו שנה. אבל למה נכנסתי לקרוואש? בעל הקרוואש זה היה ידיד שלי. היה זו תקופה שעבדתי באיזה רשת של תחנות לשטיפות, כאילו עשיתי להם יחסי ציבור, קידום מחירות, לתקופה של כמה חודשים, אחר כך הם רימו אותי, גנבו לי את כל העמלות, לא היה לי איתם חוזה, אחרי שהבאתי להם 125 חברות של לימוזינות, כל היום וכל הלילה שוטפים,
כבר לא היה משתלם להם שלם עמלה, אתה לא שם חוזה רציני מההתחלה, יגנבו אותך, לפני עיוור לא תיתן מכשול. אבל לפני שזרקו אותי וגנבו אותי, עוד הייתי יכול לשטוף את המכונית בחינה. עכשיו אני כבר עובר, רואה את התחנה, אמרתי אני אכנס. עכשיו שאתה מכניס את האוטו עד שהוא יוצא, זה 7 דקות. 7 דקות. האוטו יוצא, בזמן שהאוטו נכנס עם השרשראות ועד שהוא יוצא, אחר כך באים כל הגויים שם עם המטליות, מייבשים אותו, אני רואה שם איזה ישראלי, חן, מה נשמע הרב, מה? איפה אתה הולך לדבר היום? אני הולך לדבר פה. מה נושא הדרשה? חיים אחר המוות. הוא אומר, חבל שאני לא יכול לבוא, אנחנו פה במשמרת לילה. עכשיו עומד לידו איזה קיבוצניק אחד, עמוס, מקיבוץ בית השיטה. קיבוץ בית השיטה, זה היה קיבוץ אנטי השם, מהמובילים ביותר. אין בית כנסת שם, אין כלום. רק חמוצים יש, וזיתים. עמוס הזה, תשמעו אותו רבותיי, מעולם, מעולם לא שמע מילה של יהדות. לא פרשת השבוע, לא הלכה, לא כלום. שום דבר, גדל כגוי גמור. לא יודע מי זה נוח. לא יודע מי זה אברהם, יצחק ויעקב. שום דבר לא יודע. עומד מהצד בתמימותו, מקשיב לשיחה שלי עם הישראלי הזה, תשמעו טוב איזה סיפור. פתאום הוא פונה אליי, תגיד, אתה באמת מאמין בשטויות האלה? אמרתי לו, לא. אז אם אתה בעצמך לא מאמין בזה, איך אתה מוסר דרשה על זה? אמרתי לו, זו בדיוק הנקודה, אני לא מאמין בזה, אני יודע בוודאות. להאמין פירושו לא להיות בטוח. אמונה זה גם חוסר ידיעה לפעמים. מה זאת אומרת בטוח? מישהו חזר משם? מכירים את השאלות האלה כבר. מישהו חזר משם? בטח חזרו משם. כמה? 30 מיליון איש. מה? איך לא שמעתי על זה? יש הרבה דברים שלא שמעת. תבוא לדרשה, תקבל הוכחות. לא, אנחנו עובדים פה לילה, עד אמצע הלילה. חבל, עכשיו אני... לא היה לי מה שיש לי היום. היום אני מצויד, דיסקונקי, ספרים, דיסקים, אני מוכן, עזרה ראשונה יש לי תמיד באוטו. אבל עכשיו אני בלי כלום, מה יש לי? ספר מסילת ישרים של הרמח"ל. סימנתי בו עם טוש צהוב וזה. אמרתי, אני נותן לו את זה, לא משנה, השקעתי בזה הרבה עבודה לסמן, קטעים וזה. אמרתי, אני נותן לו, למה? קלטתי שיש לו אינטליגנציה לבן אדם. לא יודע כלום. הוא רק יקרא את הפרק הראשון ברמח"ל, הוא התבלבל. אמרתי לו, אם אני אתן לך ספר, אתה תקרא על תכלית החיים וזה? הוא אומר, כן, למה לא? זה תמימות. לא, הנה כך. נתתי לו את הכרטיס שלי וזה. טוב, הלכתי. אחרי איזה יומיים שלוש, הוא מתקשר אליי. מה זה? הרב, אני עמום. אני לא יכול להוריד את הספר מהיד. הפכת לי את כל החיים. איך לא מלמדים בבת הספר כזה ספר? זה פשע! כל יהודי חייב לדעת כזה דבר! הייתי ככה, אמרתי לו, תגיד, אתה רוצה לארגן אולי בבית שלך איזו דרשה לכל החבר'ה שלך? אומר לי, אתה תבוא? כאילו איזה נשיא ארצות הברית, עכשיו מסכים לבוא. הוא השתגע, אתה תבוא? בטח שאני אבוא! מה אתה אומר? אתה יודע מה? כן, יש לנו כל החבר'ה גרים בבניין אחד במנהטן. מתי? קבענו יום. בסדר, אני ארגן את כולם. אני מגיע לשם, נכנס לבית, חדר, קירות בצבע סגול, כנריות, אתם מכירים את הציפורים הקטנים האלה? עפות בחדר, יש שם כלוב עם דלת פתוחה, עפים ציפורים בחדר, מעל 30 בחורים ובחורות, נראים 100% גויים. אף אחד מהם לא היית מאמין שהוא יהודי. שערות, עניינים, קוקויים, בחורים, בחורות, השם ירחם מה שהלך שם. גם אין מספיק כיסאות. אז יושב איזה אחד, מחזיק שתי בחורות, יושבות על... תימן, איפה באתי לי, השם ירחם? וכולם מעשנים סמים. לא רואים, הכל עשן. אני לא יכול לסבול עשן, לא של סיגריות, לא של הגרס, שום עשן, של המכוניות. 3.5 שעות הייתי צריך לנשום את התינופת הזאת. ואני נותן להם סמינר שלם. הוכחה אחרי הוכחה. אחד מהם בכלל לא מקשיב מה אני אומר. כל שנייה קם איזה טמבל אחר,
עמוס! צריכים דרמה של סרט טורקי. עמוס, אל תעזוב אותנו עם החשוך הזה. שלא יחטוף אותך מאיתנו. אתה המסמר של החבר'ה. מה, אתה גם כן תהיה איראני? איראני, לא מילה משפטים. והוא, כזה בן אדם טוב עם יושר, משמע, יש לו לב טעור, הוא לא ידע בך, הוא תינוק שנשבע גמור, לא יודע. אחרי 3 ומשהו שעות, פתאום הוא קם, אמר רבותיי, אני חשבתי לתומי שיש לי את החברים הכי טובים בעולם, פתאום עכשיו אני התברר לי שאני מתבייש שיש לי כאלה חברים. אתם כאלה עלובים, נתן להם נאום, שתיק אותם. אתם כאלה עלובים, הבן אדם פה נתן לכם פה איזה 50 הוכחות שאני בהלם, הוא לא ידע מה הוכחות, הוא רק קרא מסילת ישרים. אני בהלם, אני עמום, איזה הוכחות הוא הביא לכם, מישהו כאן בכלל הקשיב? רק להפריע באתם. ואני איתכם גמרתי. אמרתי, טוב, זה שעת הכושר. אמרתי לו, תגיד, מה דעתך שנשלח אותך לאיזו ישיבה טובה, תשב כמה חודשים, תלמד את הבסיס של היהדות? בשמחה, איפה? נשלח אותך לנתיבות עולם, זה ישיבה של הטייסים, של כל הגנרלים וזה. שלחתי אותו לנתיבות עולם. עברו איזה 6 חודשים, באתי לארץ. אמרתי, אני חייב ללכת לבקר את העמוס הזה. אני נכנס בישיבה, עכשיו אתם יודעים, זו ישיבה עם מאות תלמידים בבני ברק, מי שמכיר ברחוב השומר. אני נכנס, אני אומר לאנשים, איפה עמוס כך וכך? מרוב שיש שם הרבה אנשים, לא כולם מכירים את השמות. לא יודע, תשאל את ההוא, תשאל... פתאום הוא קלט אותי. עכשיו, אני כבר לא ראיתי אותו 6 חודשים, יש לו כבר זקן ככה. פתאום הוא צועק, הרב! כולם מסתכלים, איפה הרב? איפה הרב? הוא נראה רב, אני נראה נהג. מסתכל עליי ככה, הרב! כולם מסתכלים, זה הרב? מי פה הרב? הוא קם, צלת לי את החיים, איזה דרמה. וואה, כל הכבוד, איזה בחור ערכי. אומר לי, אני חייב להביא אותך לקיבוץ בית השיטה. אמרתי לו, בשמחה, מתי? אני מארגן, אין בית כנסת ששם אין כלום. אמרתי, בסדר, אני בא, קובע לי תאריך, עושים דרשה בקיבוץ, מעולם לא נתנו שם דבר תורה במקום הזה. אני מקבל טלפון מאבא שלו, תשמע, מר מזרחי, יא חצוף, אם אתה מתכנן באמת מחר בבוא הערב לבוא לקיבוץ ולדבר פה, אני אשכב בשין גימל על גופתי המתה, אתה תיכנס. תזהר, אל תתעסק איתי. חטפת לי כבר בן אחד, אתה רוצה לבוא לחטוף פה עוד אנשים? מה, סיפור מה... על גופתי המתה. קיצור, סוף הסיפור, נפתח שם בית כנסת. חזרו בתשובה, נהיה מניין. וככה גם בקיבוץ בית השיטה נכנסו דברי תורה. וכל זה משטיפת המכונית. זה מה שאני אומר. לפעמים הקדוש ברוך הוא זורק לך בונוסים. אתם מכירים מה זה? על הדרך. בדרך כלל אנשים הם אגוזים, קשים, מלחמות, ויכוחים, ויכוחי סרק, מלחמות אגו. פתאום! זורקים לך מתנה משמיים. 2-3 משפטים והבן אדם חוזר בתשובה. זה לא קורה הרבה, אבל איך אומרים, זה מדי פעם appreciation, הערכה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, הנה אני מעריך את מה שאתה עושה, קבל מתנה. פתאום הבן אדם נהיה. אבל יש כאלה בודדים שחוזרים בתשובה מתמימות, מאהבה, לא צריך לדבר איתם על עונשים. מעולם לא דיברתי איתו מילה על עונש. על גיהנום, על מחלל שבת מות, לא היה צורך. אם כולם היו ככה, נו מה, לא צריך מוסר בכלל, מה צריך? רק ללמד תורה. אבל כמה כאלה יש? 1 מ-1,000. אני אומר לכם, 1 מ-1,000. אז על האחד הזה, נבטל את כל המוסר של התורה? מה עם כל האחרים? אחרים צריכים לקבל סתירות, לזעזע. אחד בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, אני לא יכול יותר לבוא לשיעורים. מה קרה? אבא שלי לא מסכים. מאוד עצבני. מה, למה הוא לא מסכים? הוא אומר שאתה עושה לי שטיפת מוח. אמרתי לו, הוא צודק.
תגיד לו שאני אמרתי, הוא צודק, אני צריך לשטוף את המוח שלך מכל התינופת שהוא הכניס שם 20 שנה. זה לא פשוט, אני תגיד לו, אני צריך עוד כמה שבועות עד שננקה את כל הזוהמה שהוא הכניס לך. למחרת הוא מתקשר, אומר, כבר אבא שלי התחיל לצחוק שהוא שמע. שאמרתי לו את זה, חשבתי הוא יכעס, קיצור חזר הבחור, היום הוא כבר חצי רב. מציאות, אפשר לפעמים לקבל מתנות משם, אבל צריכים לעבוד קשה על אלה, על האגוזים, על הקליפות. לא סתם חזר אומרים, שנה הוא פירש, כנשם מכולם, מי שכבר היה בישיבה בילדותו ועזב, אלה הכי קשה לדבר איתם, הכי קשים. אני הייתי אבריך, הייתי ראש ישיבה, סתם, גם הם אוהבים להגזים. הייתי ראש ישיבה, רש"י אחד הוא לא יודע להסביר. הייתי ראש ישיבה, מכירים את הידען הארור הזה? הרבה קורבנות הוא הפיל, בגלל שאנשים תמימים ובורים. הייתי ראש ישיבה, תוספות אחד תסביר, אני יסיר בפניך את הכובע. ראש ישיבה, סתם מרמים אנשים. מה הבעיה אבל? כשאתה הולך לעשות עימות עם נוכל, מניפולטור, זה בעיה. אפילו שאין לו מילה אמת להגיד, יש כל כך הרבה טיפשים היום בעולם, שאם הוא קצת קריזמטי כמו חוסיין אובמה, אפילו היטלר עם אח שימו, איך שלהב מיליוני גרמנים שהיו יענים, מנומסים, שומעים מוצרט, כללי הנימוס שם היו מעל ומעבר. פתאום נהיו חיות טרף כאלה, ברברים, רוצחים ילדים, בלי שום פחד בכלל, בלי כלום. על כלב מרחמים וילד תינוק רוצחים ושורפים אותו. שילבו אותם, שיגעו אותם. מספיק אחד שיודע קצת מניפולטור להוציא את כל הבלוף שלו, נופלים בפח אנשים. זה בעיה. אפילו שאתה יודע 100% שהאמת אצלך והשני אין לו מילה אחת אמת למכור, אם הוא מניפולטור, יצא שכרך בהפסדך. יש שאלות לפני שמסיימים? כן, כבוד הרב. בבקשה. רב דיבר על יוסף הצדיק, על העניין של תשובה, עם ספר מובן, על עבירות שבן אדם יכול מבין אותם. כן, מצוות התלויות בשכל. שהיה על יוסף הצדיק, שהיה באמת צדיק בתורה מידע עליו. כן. ושמה העניין אם יש את מושים פוטיפר, ודאי שהשכל מסביר שהוא לא יעשה את זה, וגם הוא נראה עצמו, מולי חטאתי לאלוקים וגם לאדוני. נכון. אז איך אפשר להגיד שיוסף הצדיק נכשל בדבר כזה, אם זה מצוות של השכל, כביכול יוסף היה שם? לא, כתוב. לא, יש לכל כלל יוצא מן הכלל, והגמרא כבר אמרה, אין אפוטרופוס לעריות. לעריות כולם מתאבים. גם הצדיקים הכי גדולים. זה אחד מחוקי הטבע, כמו שמתאהבים לאכול, אם לא מתאים, אז יש לך תאווה לאכול. אבל אין מה לעשות, לעריות, אין אפוטרופוס לעריות, לכן חייבים לעשות גדרות. אין מציאות כזאת שאדם יהיה עכשיו במקום לא צנוע, עם נשים לא צנועות, והוא יחזיק מעמד. אין מציאות כזאת. לכן צריך לעשות גדרות. מי שכבר הלך למקום הזה, פה הוא כבר נפל. גם אם הוא ניצל, זה נחשב לו שהוא נפל, זה שעכשיו כרגע משמיים הצילו אותו, בעצם זה שהוא נכנס למקום כזה של סכנה עם בחורות, מקום לא צנוע, מדברים איתו, או שעבודה כזאת, שהוא מתעסק עם נשים, פה זה כבר, פה כבר הייתה הנפילה. עכשיו יוסף הצדיק הביא את זה על עצמו. למה נתנו לו כזה ניסיון קשה משמיים? בסלסל בשערו, בן אדם שכל היום מסתכל בגמרא ושם ג'ל בשערות, איך אני יפה. איך אמר הרב אורי זוהר לפני שנהיה צדיק הדור? אני יפה! אז מה עשו לו? הביאו לו את הוליווד ואת כל השטויות, אבל בסוף נהיה בעל התשובה של הדור. אבל מדובר על יוסף הצדיק שבכל אופן התורה הייתה עליו, וגם האחים התפלאו על יוסף שהגיעו לשם שהוא לא נפל, באותו זמה של ניצם, אז עדיין יוסף היה במדרגה מאוד גבוהה, ולפי מה שהרב אומר, עדיין הוא שנייה, איך הביאו עליו? אם יוסף... הקושייה שלך... למה אתה לא שואל על רבי עקיבא? למה אתה לא שואל על רבי מאיר? למה אתה לא שואל על עמרם חסידה? למה אתה לא שואל על יהודה ותמר? אני אביא לך 5,000 קושיות כאלה. עניתי לך, אין אפוטרופוס לעריות. הצדיק הכי גדול בהיסטוריה של העולם, תיתן לו ניסיון עם אישה, הוא נופל. רק מה? יוסף, בגלל שהיה כזה צדיק, הצילו אותו משמיים. אם מישהו אחר היה, לא היה ניצל משמיים.
זה כל מה שאני יכול לענות לך. בעריות, כבר הגמרא אומרת, אין אפוטרופוס לעריות. דרך אגב, אתה יודע, אני אתן לך ראייה עוד יותר טובה. אתה יודע, יש גמרא, אבא חלקיה, הנכד של חוני המעגל, לא היה גשם, שלחו לו שני נציגים מהבית דין כדי לשכנע אותו להתפלל, כן? עכשיו הוא עובד בשדה, עם טוריה. עובד כמו ישמעאלי, גדול הדור, מדבר עם השם, יורד גשם תוך כמה דקות. אין בעולם אחד כזה. אין, כנראה כבר 2000 שנה אין אחד כזה. שמדבר ומיד יורד גשם. יעני, אין כמוהו. נחשב בעיני בורא עולם. באים אליו, מדברים איתו, הוא לא עונה. פוחד מגזל. מגיעים לבית, אשתו יוצאת לקראתו מקושטת. ככה, כאילו הולכת לאיזו חתונה. נכנסים לבית, היא עולה ראשונה במדרגות, הוא עולה אחריה והם עולים אחריו. עכשיו מתיישבים, מתחילים להקשות לו קושיות. למה לא דיברת איתנו בשדה? אמרנו לך כמה פעמים שלום. אני שכיר, מקבל לפי שעה, לא רציתי להיכשל בגזל. אוקיי. קושיה שנייה, למה אשתך יוצאת מקושטת לרחוב? מה זה פה? עכשיו אתה בא הביתה, יוצאת ככה מגונדרת? מה הוא עונה להם? כן. כדי להציל אותי מן החטא, כדי שלא אתן את עיניי באישה אחרת. בן אדם הכי חשוב בעולם ב2000 שנה האחרונות אולי, שאין יותר קרוב ממנו לבורא עולם ונחשב, מה עונה להם? אני ברמה של בעל תשובה בין יומיים שזה מגיע לעריות. אם אשתי לא תהיה יפה, אני אתחיל להסתכל על נשים אחרות. כדי להציל אותי מן החטא, היא מתגנדרת לכבודי. גמרא מפורשת, לא תגיד אני אמרתי. אז שאלו אותו, רגע, ולמה אשתך עולה ראשונה ואתה הולך אחריה? כתוב שאדם לא ילך אחרי אישה, אפילו אשתו, בשוק. אז מה עונה להם? אז מה עדיף, שאתם תלכו אחריה? זאת אומרת, באים שני נציגים של הבית דין לפני 2000 שנה. אני לא צריך לספר לך באיזה מדרגה הם היו, כן? כל התורה ישר והפוך בתוך כדי שינה הם היו עונים לך, מה שתשאל. והוא אומר להם, אני לא סומך עליכם שאשתי תעלה במדרגות ואתם לא תסתכלו על האחוריים שלה. אז אני מבדיל בינה לבינכם. תגיד את זה עכשיו לרב אלישיב או לבבא סאלי, יגמרו אותך, מי יסתכל עליך? הילדים שלך לא יראו שידוכים, אף אחד לא יקבל אותם לישיבות. הוא העליב את גדול הדור, אמר לו, אני לא סומך שתלך אחרי אשתי, אז אני מסתיר אותה ממך. נכון או לא? למה הגמרא מביאה את הסיפור הזה? לבזות את השליחים? להוריד ברמתו של אבא חלקיה? התשובה היא ללמד אותך שאין אפוטרופוס לעריות כפשוטו. ועכשיו אני אספר לך סיפור שקרה לי לפני 3.5 חודשים. אני אומר לכם, יש לי גם עד לסיפור. אני הרבה פעמים סיפרתי את הסיפור הזה במשך השנים על אבא חלקיה, על שהוא מוריד גשם וכו'. היה לי דרשה בחצור הגלילית. לפני 4 חודשים. הגעתי לשם, הדרשה נגמרה כבר, זה שאלות ותשובות, הלכו חלק. מה די, לא נפגע, מי שצריך ללכת ילך. שומעים? אז הגעתי לחצור הגלילית, 7:10. הדרשה 8:15, יש לי כמעט שעה. אמרתי, טוב, אנחנו לא יכולים לשער את התנועה, לפעמים יש פקקים נוראים. עכשיו מה אני אעשה פה שעה? אומרים לי, יש פה את הקבר של חוני המעגל ואבא חלקיה. איפה? 2 דקות נסיעה מהבית כנסת. יאללה, הזדמנות נפלאה. נלך להתפלל. באתי, התפללתי בקבר חוני המעגל. לידו, אבא חלקיה. מי שהיה שם יודע. עכשיו אני נכנס לקבר של אבא חלקיה, ויש לי איזו בעיה גדולה מאוד, שמטרידה אותי כבר תקופה של חודשים, באותו יום. אני נכנס לשם, עכשיו בא איתי, בדרך כלל בא איתי העוזר שלי, אבי, שהוא 10 שנים איתי, אבל הוא היה בחול. אז בא אליי אחד שאני לא מכיר אותו, הכרתי אותו באותו שבוע, מתנדב לנהוג איתי, בחור 3/4 חילוני, ואני מחזק אותו גם תוך כדי הדרך, מדברים דברי תורה. שמעו טוב, אני בא איתו, הוא מתפלל, אני מתפלל בפינה שלי, ואני אומר לו לאבא חלקיה, אבא חלקיה, אתה צדיק יסוד עולם, היה לך זכויות, הורדת גשמים, אני מבקש ממך להיות מליץ יושר בעדי, תתפלל בבקשה עליי, על הבעיה הזאת. אני, ברוך השם, זכיתי לפרסם את שמך בכל העולם, אנשים שלא ידעו גמרא, לא יודעים, אמריקאים, לא יודעים מי, ברוך השם, עכשיו הרבה אלפים יודעים עליך וזה. אולי אם תסכים, אני לא יכול להציב לו תנאים עכשיו, אני מתחנן, אולי אם תסכים,
תפלל בעדי על הבעיה הזאת, ואם אתה מסכים, תן לי סימן, תוריד היום גשם. חודש אוגוסט, התחלת אוגוסט. יצאתי משם, אני אומר לחילוני הזה, 3/4 חילוני, כבר התחיל לשמור שבת וזה, אני אומר לו, אולי יהיה לנו מזל, היום ירד גשם. אומר לי, מה פתאום גשם? קיץ עכשיו. אני אומר לו, תשמע, התפללתי, ביקשתי מאבא חלקיה שיוריד גשם. בוא נראה. הוא צוחק עליי, הבחור, מה אתה מדומיין, איפה יש גשם באוגוסט? רבותיי, נגמרה הדרשה, אנחנו נוסעים למרכז, פתאום אני רואה טיפות של מים על החלון. אני אומר לו, אתה רואה, התחיל גשם. אבל הוא לא יכול להיות. עוד דקה, כבר הרבה, עוד דקה, מבול! 10 דקות גשם שוטף, תבדקו. ירד גשם שוטף 10 דקות, ואבי שרים ככה בפול, והוא אומר לי, בחיים לא ראיתי כזה דבר, גשם באוגוסט. ואחרי שבועיים נפתרה הבעיה. תראו מה זה גדולי עולם, תראו מה זה, מילה אחת לקדוש ברוך הוא, מה זה בחיות ותפילות וזה, שום דבר לא זז, ככה זה נראה. תפילה אחת שמה, אז הנה עכשיו מי שיש לו בעיה, יודע איפה ללכת. אבל לא חלילה להתפלל לצדיק כמו שחלק עושים בחוסר הבנתם. זה כבר עבודה זרה שאתה מתפלל לבן אדם. שיהיה מי שיהיה. אתה מתפלל ומבקש שהוא יהיה עליך כמו עורך דין, מליץ יושר. הוא יודע לדבר עם השם בעדך. ריבונו של עולם, תרחם על פלוני בן פלוני, זהו. זכות הצדיק לעמוד בעלינו. עזרת השם יהיה רצון שהדרשה הזאת ביקשו ממני שהיא תהיה לרפואת החולים והפצועים והחיילים והחטופים ועוד כמה שמות נתנו לי, כל השמות ששמו לי בפתקה שכחתי להזכיר אותם, יהיה רצון שזה יהיה גם למענם. לעילוי נשמעת מאיר בן רבקה חיה אחיה ויקטור בן רחל אברהם בן מסעודה אבינועם בן יונה וכל מי שצריך עילוי נשמה ומי שצריך רפואה ושידוך ופרנסה ובריאות וכן יהיה רצון ונאמר אמן.